מה לדעתך הסכנה הגדולה ביותר לישראל כרגע? וואו, זו שאלה שיש לו הרבה תשובות. יש סכנות שאנחנו רואים שזה ממש קל להסביר על חמאס, חזבאללה, איראן, כל מיני אויבים, אבל האויבים שמצליחים ללכת נגד אותנו, זה הכל תלוי באיך שאנחנו מתנהגים. ואנחנו רואים בהיסטוריה של עם ישראל, גם אם מישהו לא מאמין באלוהים, לא מאמין בתורה, שברור שאני מאמין, אבל גם אם מישהו לא מאמין, יש לנו 4,000 שנה של היסטוריה של עם ישראל. ואנחנו רואים, אם זה בתוך ישראל או בחול, בגלות, כל פעם שיש התבוללות ויש שנאת חינם, זה בדיוק הרגע שהאנטישמיות עולה, וששנאה ואויבים מצליחים נגד עם ישראל. ראינו את זה בזמן של השואה, ואנחנו מסתכלים לשנאת חינם גבוה ולהתבוללות. אנחנו מסתכלים לארצות הברית, בוא נגיד, יש 5.3 מיליון יהודים בארצות הברית. יש בין 60-80% התבוללות. בארגנטינה וברזיל זה עד 80-90% התבוללות. אז כל פעם שיש התבוללות גבוה ושיש שנם גבוה, זה הרגע שהמעגן שהשם נותן לנו יורד, ואז האויבים שלנו מצליחים לפרוץ ולעשות דברים רעים. טוב, אמרת פה המון דברים ממש מרתקים, אני אשמח לצלול כמה שיותר מהם. קודם כל, בוא רק נגיד במילה למי שאולי לא מכיר, אתה רודי רושמן, אתה למעשה פעיל הסברה פרו-ישראלי, נולדת לא בישראל. אתה בעצם רוב הזמן באוניברסיטאות בארצות הברית, אני נחשף אליך שם בעיקר. וגם אתה לוחם במילואים. שאתה אומר שברגע שיש שנאת חינם כזאת, ההגנה שהשם נותן לנו יורדת, ואז אנחנו בעצם חשופים לסכנות. נכון. אז נתתי לך דוגמה שמה שקרה לפני 7 לאוקטובר, וגם מה שקרה לפני השואה, אבל אנחנו עם 12 שבטים. ואפילו אם אין לנו כל השבטים פיזי היום שחזרו הביתה, שזה עוד נושא שאני עובד עליו, נהיינו שבטים אידיאולוגיים. ימין, שמאל, דתי, חילוני, זה כמו שהתפצלנו שוב לשבטים. ומה שנכון זה שיש אמת בתוך כולם. מה שהשמאל מדבר, שצריך זכויות לאנשים, ואכפת לנו מהמזג אוויר ומהפולושן ועם החיות, זה כל אמת. מי אמר שיש משהו רע בזה? והימין שמדברת על להיות חזקים וביטחון, וללכת נגד האויבים, ושהר הבית זה צריך להיות בידינו וכל... מי אמר שמשהו רע פה? אז יש אמת בכל הצדדים שאנחנו צריכים להביא ביחד. עכשיו, היה לנו את זה עד 67, כי המטרה לעם ישראל זה היה עם ציונות לחזור לציון, ועשינו את זה ב-67, חזרנו לירושלים, ומאז הרגע הזה לא היה לנו משהו שמחבר את כל השבטים האידיאולוגיים שאנחנו כרגע כעם ישראל, והיום זה רק... בואו נמשיך בסטטוס קוו, שישראל, מה שקיים, קיימנו, ואנחנו לא מגדירים, לא ממשיכים לשום מקום. כן. ושאין לנו מטרה ששם אותנו ביחד, את כל השבטים, ולוקח את כל האמת שלהם ושם אותם ביחד, זה הרגע שכל השבטים הולכים נגד אחד השני. וזה אותו דבר בחול. זה קורה גם בחול, שיש יהודים... לתת לך עוד דוגמה, אם אתה מסתכל ליהודים האורתודוקסים ורפורמים בחול, נכון? בארצות הברית ספציפי? בארצות הברית ספציפי, אבל אפשר להגיד בכל מקום, אולי במקומות אחרות במרוקו וכאלה יש פחות רפורם, אבל בוא נגיד בקהילות שיש אורתודוקס ורפורם. עכשיו, קודם כל, המפלגות האלה של אורתודוקס רפורם קונסרבטיב, זה משהו שהעתקנו מהנוצרים. ליהודים הספרדים ובמזרחים, אף פעם לא היה לנו את זה. זה רק לאשכנזים, כי הם גרו עם נוצרים באירופה. כי יש את ה-Orthodox Church, the Protestant and the Reform, אז התקנו את אותו דבר. עכשיו, אם אנחנו מדברים להרבה אנשים שאורתודוקסים, זה תמיד, בוא נהיה אור לגויים. אבל האור הגויים שלהם זה, בוא נהיה אנשים טובים, להיות דוגמה טוב, ואנשים יראו אותנו וירצו להיות כמונו, וירצו להיות inspired במה שאנחנו עושים. כן, אור לגויים. כן. ואז מסתכלים לרפורמים, וזה תמיד תיקון עולם. נלך ל-Black Lives Matter, and the gay rights, and the Native Americans, וכל הדברים אחרים, שזה בא ממקום טוב, שהם רוצים לעזור למה שהם רואים רע, אבל הם לא באים כעצמם, הם באים אני רוצה להצטרף לזה בשביל להרגיש. זה אולי הבדל בין אור לגויים ערכי לבין אור לגויים בפועל. מה שמעניין זה ששניהם חסרים את שניהם. כן. אז לאור לגויים, זה לא אור לנו שהגויים יסתכלו אלינו וירצו להיות כמונו, זה אור לגויים. אנחנו אמורים ללכת לחוצה ולעזור לאנשים שגרים עם חוסר של אמת, ולעזור להם. אבל היום האורתודוקסים זה הכל, לא, נהיה בקהילה שלנו, ונהיה טוב בשביל עצמנו, ונדע מי אנחנו, אבל לא נעשה את זה בפועל. ואם אנחנו מסתכלים לרפורמים, הם עושים בפועל, אבל הם לא יודעים מי הם. הם חסרים את מי הם, והם חסרים את הפועל. וכל פעם שמפלגים את עם ישראל ולוקחים ועושים דיוויז'ן, אתה רואה שלוקחים אמת ועושים את זה ככה,
וזה נהיה מה שזה יהיה. מרתק ממש. אז זה מוביל אותנו לעניין האוניברסיטאות, שזה בעיקר מה שמעניין אותי, אבל הדבר הזה שאתה נוגע בו ממש חשוב בעיניי, שאני אשמח שתסביר את הדיוק שאמרת בהתחלה, על הקטע שההגנה של השם עוזבת אותנו ברגע הזה. כן. מה זה בעצם אומר? אז אנחנו רואים בוא נגיד ב-67, לתת לך דוגמה, כי בשביל אנשים הם צריכים להבין דוגמה, ב-67 כל אויב מסביב ישראל היה יותר חזק. מבחינת נשקים, מבחינת כדורים, מבחינת טנקים, מבחינת מטוסים, מבחינת כמות אנשים שבצבא, כל מדינה אחד לבד היה יותר חזק מישראל. ובתוך 6 ימים ניצחנו את כל המדינות וגדלנו את ישראל פי 3 ממה שזה היה. אוקיי? למה? כי עם ישראל היה ביחד. כל פעם שאנחנו ביחד כעם ישראל, ניסים קוראים לנו. וכל פעם שאנחנו נגד אחד השני ושיש שנאת חינם, ההגנה, המגן שיש אלוהים שנותן לנו, זה למה שאנחנו חזקים, כי יש לנו את המגן הזה יורד. אתה יכול להסביר אותו טיפה יותר? וגם, אתה יודע, אתה אמרת שאתה אדם מאמין באופן כזה מובן מאליו, אני נניח לא ממש, אני חילוני לגמרי, בסדר. אני אשמח את ההסבר הזה לאדם כמוני. אני נותן לך את הפורמולה שרואים בהיסטוריה, שכל פעם שיש input A, יש output X, וכל פעם שיש input B, יש output Y. כל פעם שעם ישראל הם ביחד, אין שנאת חינם, אין התבוללות, אנחנו יודעים מי אנחנו, ואנחנו יחד על הדרך הזה, ניסים קוראים לנו. וכל פעם שיש שנאת חינם, שונאים אחד השני, ומתבוללים ומשחקים אותה להיות אנשים אחרים במקום את עצמנו, זה הרגע שאנחנו מספססים את המשימות, שיש אסונים שקוראים לנו, שיש ישראל שנקרא ואין יותר בית המקדש. וכשאתה אומר שהשם, ההגנה שלו יורדת מעלינו ברגע הזה, זה בעצם, תדייק לי רק את העניין הזה. הרבה אנשים חושבים שישראל היא חזקה בגלל הטכנולוגיה והצבא והמודיעין וזה נכון, אבל we're not that good. אנחנו לא טובים כזה ברגע שאפשר לנצח כל מדינה מסביבנו 24/7 כל הזמן. ההגנה שבאמת יש לנו זה a spiritual protection. בהר סיני, שכל עם, כל ה-souls שאנחנו היינו שם, נכון? וכולנו הסכמנו לדיל, לחוזה. לחוזה הזה יהיה מטרה לכל עם ישראל, לעשות תיקון עולם ואור לגויים. אם אתה עושה את הדבר הזה כיחד, יהיה לך ניסים and you'll be protected. ואנחנו רואים את זה בפועל, בפרקטיס. וכל פעם שתלך נגד מה שאתה אמור לעשות, ושאתה הולך נגד יהודים אחרים, ההגנה שיש לך ירד, והאויבים שלך ינצח. אבל עכשיו הם לא ינצחו עד הסוף. אי אפשר שאנחנו נמחק, זה גם יש לנו בחוזה, אנחנו חכמים כיהודים, שמנו קלאס בסוף, no matter what, אי אפשר לגמור את עם ישראל. אבל אנחנו נקבל את זה בראש, כמו השואה, כמו האינקוויזישנס, כמו הפוגרומס, כמו 7 לאוקטובר, ובעזרת השם אנחנו נלמד וזה, ולא נעשה את זה שוב. מרתק, ותודה על ההסבר. אז עניין בעצם הדבר הזה שאתה מדבר עליו עכשיו, הסכנה הזאת שיש לנו, אמרת מילים גדולות כמו שואה ואינקוויזיציה, אתה חושב היהודים בגלות נמצאים בסכנה כזאת, היהודים בישראל? בטח, הייתי אומר את זה אפילו לפני 7 לאוקטובר, שכל פעם שאנחנו רואים שאנטישמיות עולה, שרואים את זה קורה, רק גודל וגודל גודל בחול ובכל מיני מקומות, זה בגלל שיש התבוללות ושנאת חינם. ואחרי 7 לאוקטובר, באנו ביחד. אתה רואה אני הייתי בלחימה, אז לא הייתי פה עם הקהל, אבל שמעתי מכולם, וואו, אחרי 7 לאוקטובר, כולם באו ביחד, כולם עזרו לאחד השני, וזה הרגע שניסים קוראים לנו. אבל אחרי 2 אנחנו רואים שקצת חוזרים לשנאה, קצת אומרים שוב, הרבה לפני זה. יכול להיות. זה היה 3 שבועות. אני כבר 2 in and out of war, אז אני פחות כאילו פה, אבל אנחנו רואים שאנחנו חוזרים לזה. אז מה שאנחנו יודעים זה אנטישמיות או סון כמו אוקטובר 7 או השואה, זה לא משהו שיהיה long term, זה לא משהו שיהיה לטווח ארוך, זה משהו שיהיה לטווח קצר. מה שבאמת שם אותנו ביחד, זה מטרה ביחד. אז בוא נגיד, אנחנו על שביל, אנחנו על דרך, ופתאום שוכחים מי אנחנו, ולוחרים הצידה, ולא רוצים להיות מה שאנחנו אמורים להיות. פתאום יש auto-correct system באלגוריתם שאלוהים בנה, מחזיר אותנו להיות ביחד, מחזיר אותנו לקו הנכון. וכל פעם שאנחנו יודעים, משהו דופק אותנו בראש, ומחזיר אותנו למקום שאנחנו צריכים להיות. אבל זה פלן בי. לא צריכים ללכת בזה בשביל להישאר על אותו קו. בשביל להישאר על הקו צריך חזון ומטרה שכולנו צריך לעשות. ומה שאני אומר זה שהיה לנו את זה עד 67.
ועכשיו אין לנו את זה. אתה יכול להרחיב עליה בגלות, בתפוצות? מה הסכנה שלהם? למה יש שנאת חינם, אנטישמיות וכל זה בגלות? כן, ומה הסכנה בזה? אז זה ממש מעניין. אני גדלתי, אני אגיד לך קצת את הסיפור שלי, אני נולדתי בצרפת, באתי לישראל בגיל 3, עזבתי את ישראל בגיל 5 עם המשפחה, גדלנו במיימי, גרנו בפאלו אלטו, גרתי בניו יורק, הורים גרו בסינגפור, עברנו ממקום למקום כל החיים שלי. וכל סבא וסבתא שלי נולדו במקומות אחרות. סבא וסבתא שלי מאמא, מרוקו, אלג'ריה, מסבא, מהצד אבא זה מפולין ובלגיה, מסבתא. אז כל המשפחה שלי, איפה שהם נולדו, זרקו אותם והרגו את המשפחות שלהם בגלל שהם היו יהודים. ואז בגיל 5, אני מגיע למיימי, אני רואה את עצמי בבית ספר יהודי, אבל במקום שזה לא רק יהודים במיימי, ואין אף אחד במיימי שרואה את עצמם כאמריקאי. ארגנטיניאן, ונזואלן, קולומביאן, היישן, ג'מייקן, פורטו ריקן, כל חוץ מלהיות אמריקאי. ואפילו בבית ספר היהודי. אז בגלל שאני לא נולדתי ולא גדלתי אז בארצות הברית, אני התלמיד הצרפתי, ככה קראו לי. ושהייתי הולך לצרפת לבקר משפחה, אפילו שעזבתי שם בגיל 3, ראו אותי כבן דוד האמריקאי. ואני כאילו, רגע, פה אני אמריקאי, פה אני צרפתי, פה אני זה. ורק שעברתי את הרגע הראשון של האנטישמיות בחיים שלי, שזה היה בגיל 7, הבנתי מי אני, שזה סיפור שהלכנו ללונדון עם אמא ואח קטן שלי, ועלינו על האוטובוס האדום של 2 קומות שעושה את הטור, ואמא שלי עלתה על החולצה שהיא קנתה בצפת, שרשום אמת על החולצה. והנהג האוטובוס רואה את החולצה של אמא שלי, ואומר, רגע, זה רשום ביהודי? Is it written in Jewish? ואמא שלי אמר, לא, זה רשום בעברית, אבל זה שפה של היהודים, אם זה מה שאתה שואל. מה, אז אתם יהודים? אמר, כן, מה הבעיה? אני לא רוצה יהודים פה, תעופו מפה. ואמא שלי חזקה, אמרה, לא נראה לי מי אתה חושב שאתה, אנחנו לא נרד. והוא קם לקח את אמא שלי וזרק אותה מהאוטובוס. והרגע הזה הבנתי, לא משנה איפה נולדתי, גדלתי, חייתי, עברתי, איזה דרכון יש לי, איפה סבא וסבתא שלי נולדו, אני יהודי. ולהיות יהודי זה חלק מעם, שהיום זה אותו דבר, להיות עם ישראל או יהודי, כי אני בא משבט לוי, לא משבט יהודה. אז אני רק יהודי, כי אז, לפני 2000 שנה, האדמה היה קוראים לו יהודה. אז אם אני יהודי, כי האדמה קוראים לו יהודה, והאדמה היום קוראים לזה ישראל, שזה באמת השם של האדמה שלנו, וכל העם כולל השבט שלי, אז אני ישראלי. אז ככה ראיתי את זה משאני גודל. וכשהייתי קטן, התחלתי לחקור יותר למה העולם שונא אותנו. הימין חושב שאנחנו השמאל, השמאל חושב שאנחנו ימין, הקומוניסט אומרים שאנחנו קפיטליסטים, הקפיטליסטים אומרים שאנחנו קומוניסטים, הקיצון שחור, פרקונס בארצות הברית, היהודי זה הדבר הראשון רע, הלבן, ניאו-נאצי, היהודי זה, כאילו כל מקום שתלך לקיצון, הם כולם מסכימים על רק דבר אחד, שהיהודי זה השורש של הבעיה. איך הם הבעיה? הם יגידו שהם לא מסכימים. אבל זה שהיהודי זה הבעיה, כולם מסכימים. ואמרתי לעצמי, זה כל מקום שאנחנו גרים, כל הזמן, באירופה, בארצות הברית, בכל מקום בעולם, איפה שאנחנו גרים, האוכלוסייה שהכי קיצון במקום הזה, יראה את היהודים כהבעיה. והתחלתי לשאול, כילד קטן, לרבנים, למורים, להורים, לכל מיני אנשים, כאילו, למה שונאים אותנו כל פעם? ותמיד שמעתי 3 תירוצים. דבר אחד, זה יש שנאה כי הם jealous, הם קנאים, הם רואים שאנחנו מצליחים, ובגלל זה הם רואים אותנו ורוצים יותר. אבל רגע, היה מלא רגעים באירופה שלא היינו מצליחים, שלא היה לנו כסף, ועדיין שנאו אותנו, ועדיין הרגו אותנו. מדינת סינגפור היא 50 ומשהו שנה, כמעט 60 שנה, יותר צעירה מישראל, ממש מצליחה בעולם. זה ה-FinTech Hub of Asia. אף אחד לא שונא את סינגפור ואומר להם לעשות את זה. אני גדלתי בארצות הברית. 3 אוכלוסיות ש-recent immigrants, זאת אומרת שהם עברו לארצות הברית הכי קרוב לרגע הזה, שהם הכי מצליחים, זה Nigerians, ניגרים, Koreans, קוריאנים, והודים, Indians. ואף אחד לא הולך להודים ועושים בויקאט להודים, ו-encampments באוניברסיטות נגד ה-Nigerians, זה לא קורה. אז אם אתה נותן לי פורמולה ואני שם כל עם, אני אמור לקבל אותו תשובה, וזה לא. אז אי אפשר להגיד שזה ג'לסי. דבר שני שהם תמיד אומרים, התירוץ, זה בגלל שאנחנו עושים כמו separation עם עמים אחרים. יש לנו את הבית כנסת שלנו, את הבית ספר, את הבית קברות. בדלנות. אנחנו עושים כאילו סוג של, כן, הבדל בין אנחנו והם. אבל יש מלא אנשים בארצות הברית שעושים את זה, שם גם המוסלמים, הארמיניאנס, האלמש, אתה יודע, אנשים שנראים כמו זקנים. ואף אחד לא הולך לאלמש ואומר, תראה, אתם אשמים על כל דבר, כי אתם עושים נפרד. ואני גדלתי במיימי, שכולם מגדירים את עצמם כמשהו אחר. שזה הולך לתירוץ השלישי, שזה אומר, בגלל שיש לנו את ה-dual loyalty, ושאנחנו קודם כל בעד ישראל או בעד יהודים בכל העולם, לפני המדינה שאנחנו גרים בהם,
זה הסיבה למה שהם רואים אותנו כאויב. אבל במיימי, כל פעם שיש את הוורלד קאפ בפיפה, ארגנטינה, ונזואלה, קולומביה, היידי, אף אחד לא אומר ארצות הברית, ולא הולכים לוונזואלינס ולארגנטינינס, תראה, אתם בשביל מדינה אחרת או בשביל עם אחר, ובגלל זה אנחנו נשנא אותם. אז כל התירוצים שאנחנו נותנים לעצמנו, לעם ישראל, זה רק יעבוד אם אתה נותן לי כל עם אחר, וזה יעבוד בשבילם גם. אז התחלתי לחשוב, אולי אנחנו שואלים את השאלה לא נכונה. אולי השאלה זה לא מה עשינו בשביל שהעולם ישנא אותנו, כי אנחנו יודעים שלא עשינו את כל הדברים הרעים בעולם, לא עשינו את ה-COVID, לא עשינו את ה-Black Plague, לא עשינו את הדברים כלכליים לפני השואה או לפני האינקוויזיציה בספרד, אנחנו לא עשינו את הדברים האלה, אז למה שונאים אותנו? הבנתי שהשאלה זה לא מה שעשינו, זה מה שלא עשינו. What did we not do? ובשביל להבין מה שלא עשינו, צריך להבין מה אנחנו אמורים לעשות. ומה שאמרתי לך מקודם זה שבהר סיני, כל העם שלנו בחרנו, שאנחנו אומרים עם נבחר, זה לא שהתבחרנו, זה שאנחנו בחרנו את המישן סטייטמנט לעשות תיקון עולם ואור לגויים. תיקון עולם זה אומר כל מקום שיש בעיה, שנאה, התבוללות, idolatry, שיש famine, שיש war, שיש economic problems, medical problems, אנחנו עם שבחרנו לתקן את זה. ולהיות אור לגויים זה אומר שאיפה שיש עולם שהם חיים בלי אמת, עם חוסר של אמת, אנחנו צריכים להביא אור בשביל שהם יהיו הכי טובים שהם צריכים להיות. לא כולם צריכים להיות יהודים או להיות כמונו, הם צריכים להיות הכי טובים שאפשר, ואנחנו אמורים לעזור להם. אז אם יש גוף, וכל עם יש לו תפקיד אחר בתוך הגוף הזה. יש עם שיכול להיות את הלב, את המוח, את הקדני, את הרגליים, את הידיים, כל עם יש לה מטרה אחר. התחלתי לחשוב, אוקיי, מה המטרה שלנו? אם אנחנו אמורים לעשות תיקון עולם, אז זה אומר תיקון לגוף, ואנחנו צריכים להיות אור לגויים, משהו שעוזר לחזק את כל עם אחר, אוקיי, משהו שמחזק את כל עבר ודברים אחרים בגוף, מה מתקן את הגוף ועוזר לגוף להיות הכי טוב שאפשר. והתחלתי לחשוב והבנתי שהדבר היחידי שעושה את זה, זה ה-immune system, המערכת חיסון, אוקיי? המערכת חיסון שהיא עובדת, הגוף נקי, הגוף בריא. שהמערכת חיסון לא עובד, הגוף נהיה חולה. אז זה לא המערכת חיסון שעושה את המחלה, אבל זה התפקיד שלה לחסוך שלא יהיה מחלות. אז אנחנו בעם הזה, בעולם הזה, אנחנו immune system. יש לנו את התפקיד והיכולות להיות את המערכת חיסון לכל העולם. ובגלל שאנחנו לא עושים את העבודה שלנו, אז כל העם אחר שסובל מהקונסקוונס שלא עשינו, אז רואה אותנו כי אנחנו השורש של הבעיה, שזה לא נכון. לא עשינו את הבעיה, אבל אנחנו יש לנו את ה-responsibility בשביל לתקן את זה לפני שזה נהיה בעיה, וזה מאיפה אנטישמיות. אנטיסמיטיזם זה reaction to our inaction. בגלל שלא עשינו את התפקיד שלנו, אז בגלל זה הם שונאים אותנו. וואו, אוקיי, חזק ממש. אני אשאל ברשותך כמה הבהרות. קודם כל, הדבר הבולט ביותר מהדברים שאתה אומר, זה עניין לי זה קצת צורם אפילו, המיסיונריות. זאת אומרת, הרבה חשבו ככה בעבר, שתפקידם להאיר את העולם, וזה מאוד מגדיר את האסלאם היום, וזה גם מאוד מגדיר את המיסיונרים הצלבנים, לצורך העניין, המסעות הצלב והכל, ואנחנו כולנו יודעים לאן זה הלך. אז זה משהו שממש בא לי לשמוע. לנו שתי דברים. כן. אני לא אומר לאף אחד להיות יהודי. מיסיונרי זה להיות... נכון, זה להמיר את הדת. אז אתה השתמשת במיסיונריז, שהם הופכים לאנשים להיות נוצרים, ובמוסלמים שרוצים לאנשים להיות מוסלמים. אני לא מחפש לאף אחד להיות אף אחד אחר, אז זה ממש לא מיסיונרי וורק. דבר שני, שאמרת, זה כאילו, מי אתה בשביל לבחור את ה... כן. אני לא חוסם אף אחד אחר לבחור את המטרה הזאת גם. שמישהו בוחר להיות רופא, הוא יותר טוב כבן אדם כי הוא רופא או לא? לא. אבל שהוא בחר להיות רופא ולמד איזה 10 שנים בשביל להיות במקום שלה, זה עכשיו יש לה או הוא את התפקיד בשביל לעזור לאנשים אחרים, וזה לא proprietary. כולם אחר יכולים להיות רופאים. אז אם עם אחר רוצה להיבחר, לעזור לעולם ולהיות אור לגויים ותיקון עולם, more power to us, אנחנו צריכים עוד. אז אני לא אומר שאנחנו יחידים שיכולים לעשות את זה, אבל בינתיים אנחנו בחרנו לעשות את זה, ובחוזה נקבל יכולות שאנחנו רואים שיהודים יש להם יכולות, אבל יש לנו responsibility להשתמש ביכולות בשביל לעזור ולא רק להיות עצמנו. ממש, תודה על העברה, הבנתי. ועניין בעצם ה-in-action שלנו מייצר reaction, אז זה בדיוק זה, וזה ממש מרתק. אז אני רוצה להתעכב רגע על הנקודות שהעלית. הראשונה עם הקנאה,
אני חושב שכן יש פה מרכיב שונה מסינגפור. אתה השווית לישראל כמעצמה באמת הייטק, טכנולוגי והכל, אבל היהודים בעולם, אחוז מאוד גדול ממקבלי פרס נובל, לצורך העניין הם יהודים, וזו חברה מאוד מצליחה בכל אופן שבו נסתכל על זה. קבוצת מיעוט יחסית בעולם, שבאמת מחזיקה בהמון עמדות מפתח, מאוד מאוד חזקה ומאוד בעלת יכולות. אז הקנאה כן מרגישה לי הגיונית. אבל אני יכול לתת לך מלא דוגמאות של עמים אחרים שהם קטנים ומצליחים בתחומים אחרים, לא בנובל פרייז, ואין את השנאה הזאת בשביל הקנאה נגד העם הזה. והראיתי לך שבארצות הברית, ה-3 demographics שהם הכי מצליחים בארצות הברית, זה Nigerians, Koreans and Indians. ואולי יש טיפה קנאה, אבל בארצות הברית, בניו יורק, אוקיי? אנחנו 13% מהאוכלוסייה זה יהודים, 13%. כמה אחוזים אתה חושב שזה hate crimes נגד היהודים, בתוך כל ה-hate crimes שיש? הרבה? תגיד מספר. אם אנחנו 13, וכמה אחוזים שה-hate crimes נגד היהודים? מכל ה-hate crimes נגד נשים, LGBTQ+, שחורים, היספניק, יש כל ה-hate crimes, כמה אחוזים זה נגד היהודים? כאילו האינסטינקט אומר לי, אזור באמת דומה למספר 13. אוקיי, יותר מ-60%. יותר מ-60%. תסביר לי את זה בשביל קנאות. תסביר לי את זה, רק באמת. אני לא מודע לנתון. כן, לפני 7 לאוקטובר, זה היה 54 ל-56% מכל ה-hate crimes שיש, זה נגד יהודים. יש לך את ה... זה FBI records. לא, את הדוגמאות, מה זה אומר hate crime? אוקיי, שיהודי הולך, בוא נגיד יהודי חרדי, שרואים שיהודי, מישהו בא ודופק לו בוקס לפנים. באמת, בניו יורק? זה קורה כל הזמן. כמעט כל יום זה קורה נגד היהודים. ספרי פיינט, דברים נאצים, סוואסטיקה, וזה אלה ש-reported, לא כל hate crime אומרים שזה קרה. לפעמים קורה ואנשים, אף אחד לא אומר. אבל מכל ה-reported hate crime שיש, נגד כל עם וסקט שיש בתוך ניו יורק, יותר מ-60% מהם זה נגד יהודים שהם 13%. אז אולי יש טיפה קנאה שיכול לקרות, שיש קורה נגד ההודים ונגד האזיאטים ונגד אחרים גם, אבל לא ברמה שאנחנו 13% ו-60%. זה ממש נתון שאני לא חשוף אליו בכלל, לא ידעתי את זה. וכל אחד שרוצה להסתכל, look at the FBI, מה שה-FBI מוצא כ-records of hate crimes, נגד יהודים ונגד אחרים. אני ממש אשמח, אני אבדוק את זה גם בעצמי ברמת לראות באמת במה מדובר. זה לא מגיע אלינו בתור ישראלים, שתדע, אז זה מעניין. אבל עניין הסממנים ובעצם ההשלכות של זה, אתה אומר פה משהו שחדש לי, אבל אני עדיין אשמח שתרחיב את הסכנה באנטישמיות שאתה רואה בעולם. וגם אם אתה יכול יותר להסביר למה ה-in-action שלנו מייצר את הריאקשן הזה שאתה מדבר עליו, ללכת להרביץ לבן אדם ברחוב? ככה אתה רואה את זה באמת? כן, כי הבן אדם הזה, קודם כל, רוב מהם לא באמת יודעים מי הם יהודים או מה זה, כאילו, הם לא באמת פגשו אותנו, אנחנו אוכלוסייה קטנה. אבל למה קרה להם לחשוב שאנחנו השורש של כל בעיה שקרה להם בעולם? כמו שאני הייתי בן 7, נכון? אני הולך עם אמא שלי. פעם ראשונה שאני בלונדון, מסתכל לכל הבניינים, נכנס לאוטובוס הזה, שמח. פתאום הבן אדם הזה רואה חולצה בעברית, והוא אומר לעצמו, כל הטראומה שיש לי, כל השנאה וכל הכאב שיש לי, אני צריך לזרוק את זה על המשפחה היהודית הזאת, כי ראיתי שהם יהודים. הם לא יודעים מי אנחנו, מה עברנו, מי אנחנו, אם אנחנו אנשים טובים או לא. הוא רק רואה יהודי, וזה נהיה מקום to release their anger, כמו שאנחנו, איזה punching bag או משהו. עכשיו, אתן לך עוד דוגמה שתבין, כי אני אוהב analogies בשביל להסביר. כן, זה באמת עוזר. בוא נגיד יש מטוס שהולך מניו יורק לתל אביב. עכשיו, כמובן, רוב האנשים יהיו יהודים, יש המון יהודים בניו יורק, ואנשים שהולכים לישראל זה בדרך כלל יהודים. והמטוס באמצע האטלנטיק. זאת אומרת שאין מקום to land את המטוס בזמן הקרוב, לפחות שעתיים הם יכולים, אם יש איזה emergency או משהו שקורה, זמן חירום. ופתאום, בתוך המטוס, יש מישהו שיש לו, איך אומרים, heart attack. התקף לב, אוקיי? פתאום יש מישהו שיש התקף לב. עכשיו, זה מטוס עם מלא יהודים, כמובן יש המון רופאים, וכולם אומרים, אני רופא, אני רוצה לעזור. אבל אחד הוא דנטיסט, ואחד רופא שיניים, ואחד הוא דרמטולוגיסט, רופא של האור, ואחד הוא רופא של פדיאטרישן, של ילדים. אין קרדיולוגיסט, אין רופא של הלב, וכולם מנסים לעזור, ומנסים וזה, ופתאום הפלייט אטנדנט אומרת, רגע, יש את דוקטור כהן הוא הרופא הכי גדול בעולם של קרדיולוגי, של הלב,
והוא בפרסט קלאס. וואו, איזה נס, וכולם שומעים, וואו, דוקטור כהן, דוקטור כהן הגדול, הוא דווקא פה, לכי, תביא אותו. וכולם מחכים לנס, וואו, דווקא במטוס הזה, שיש מישהו התקף לב, שאי אפשר לעצור, הבן אדם הכי גדול יהיה פה, איך אומרים, הפלייט אטנדנט. הדיילת רצה לדוקטור כהן, ומגיע אליו ואמר, דוקטור כהן, אתה לא מבין מה קורה, יש בן אדם פה שיש לו התקף לב, אתה היחידי שיכול לעזור לו, איזה נש אתה פה, אתה צריך לעזור, ככה בלחץ. ודוקטור כהן מסתכלת אליה, וקם ועושה ככה, כאילו, לא רק אני הכי טוב בעולם בלהיות רופא של הלב, שאני בחרתי, אף אחד לא שם אותי בלימודים ואמר לי להיות הכי טוב, אני בחרתי להיות הכי טוב, אבל גם כל הכלים שאני צריך לעזור לו בשביל להציל אותו, לא יכול לעשות את זה עם הידיים שלי, אני צריך את הכלים שלי, הם פה בקריון, כי לא רציתי לשלם עוד $100 עם אל-על, עם כל המזוודה ועם משקולת, אז הבאתי אותו איתי בקריון, וזה פה איתי ויש לי הכל בשביל להציל אותו. והיא אומרת, יאללה, מה אתה מזיין את השכל? יאללה, קח את הדברים שלך, יאללה, בוא, רוץ. והוא לוקח את הדברים, הוא הולך אחורה לאקונומי קלאס, פותח את הדברים, כולם חיכו לו, מחכו שהוא יבוא ויציל. יש לו הכל בשביל לעשות. ואז הוא בוחר לעשות כלום. ואז הוא מסתכל, ובן אדם, תעזור לי, לא עושה כלום. והבן אדם מת. עכשיו, האם דוקטור כהן הרג את הבן אדם? לא, הוא לא הרג. אבל איך כולם אחרים מסתכלים? מסתכלים, איזה בן אדם רע, איזה מונסטר, מישהו שהוא עשה רצח, הוא יכול לעזור לו ולא עזר. כל האינסטגרם פוסט וניוז מדיה ובאינטרנט, evil doctor, צריך להוריד לו את הרישיון של להיות רופא, והמשפחה שיושבת שבעה עכשיו עם הבן שלהם, במקום לעשות את החגים ביחד, שעושים שבעה ושמים אותו בקבר, מה הם חושבים? שהוא היה בן אדם טוב? הם חושבים, או שהם שואלים אפילו למה הוא מת, שהיה לו genetic problems, שהיה לו בעיות איך הוא אכל הרבה יותר מדי, שגרם לו להתקף לב, שהוא לא עשה exercise, לא רץ, לא עשה כלום. זה הסיבות הנכונות למה שהיה לו התקף לב. לא, הם רק חושבים על הבן אדם הזה שיכול לעשות משהו, ובחר לא לעשות כלום. ואנחנו כעם, יש לנו את היכולת. עכשיו, אם מישהו מת, זה לא מה שאנחנו עשינו את זה, לא עשינו את כל הבעיות בעולם, אבל העולם בעומק, בסאבקונשיוס שלהם, מבינים שעם היכולות שלנו, וה-responsibilities שלנו, אנחנו צריכים לעזור לעולם, להביא אותם למקום אחר. זה טוב, זה אחד ההסברים הטובים ששמעתי לעניין הזה, ואני ממש, אוקיי, אז אני אשמח שבוא נצלול רגע לכמה דברים בו, שתוכל להוריד לי לקרקע מהאנלוגיה. בטח. מה זה בעצם במקרה הזה, תראה לי את זה יותר לעומק, את הרופא עם ארגז כלים, שזה בעצם אנחנו, שיושבים ולא עושים את המעשה. תראה לי איך זה בעצם. אז אנחנו רואים שיהודים שהולכים לכל מיני מקומות, מתמטיקה, פיזיקס, טכנולוגי, מדיסין, אפילו like archaeology and infrastructure, בנייה, כל מקום שאנחנו הולכים, יהודים עצמם מצליחים. בונים טכנולוגיה מטורפת, מביאים medical equipment ותרופות שלא היה קיים שעוזר למשהו אחר. אנחנו רואים את זה שיהודים individually הם מצליחים. תחשוב מה היינו עושים אם היינו ביחד. ולא רק מסתכלים לארץ ישראל כבית שצריכים להיות בלי שום בעיות, אבל ככלי, שזה הווסל, זה הרכב שלנו, ואנחנו הנהג של הרכב, והמטרה זה להגיע לעולם, שזה מה שאנחנו מדברים ביום שיהיה משיח, אני לא רואה משיח כבן אדם, אני רואה משיח כדסטיניישן. שנהיה בדסטיניישן, שכל העולם יהיה פיקסט, ולא יהיה בעיות, אז נגיע לרגע הזה שיהיה את הריאליטי של משיח, שזה ממש קשה להאמין או לראות, אבל זה משהו שאנחנו צריכים לעשות כ-mission statement שלנו, שזה הרכב ואנחנו הנהג שלו. שנייה, אז הבהרה, אתה אומר, בעצם אנחנו זה היהודים. הכלים של הרופא זה ארץ ישראל? ארץ ישראל זה ה-vehicle, אבל אם אנחנו נשארים באותן... the components בתוך ה-vehicle זה היכולות שיש לנו. הבנת? כל הדברים, האנג'ין... אז תראה לי את הרופא שעומד ולא עושה כלום בעצם. אנחנו עם ישראל, שיש לנו את היכולות, אנחנו בתוך הכלי שלנו, בתוך הרכב שלנו, ואנחנו עומדים לא עושים כלום, ואז העולם אומר שאנחנו apartheid, genocide, ethnic cleansing, colonization, settlements. למה אנחנו עומדים ולא עושים כלום? מה זאת אומרת? כי אנחנו רוצים להיות כולם אחר. למה בנינו את ארץ ישראל מההתחלה ב-48? כי הסתכלנו לכל עם אחר, כל עם יש להם מדינה, גם אנחנו רוצים מדינה. ובגלל שאנחנו רצינו מדינה בשביל הסיבה לא נכונה, יש לנו את המדינה לא הכי טובה. זה אותו דבר שהיה לנו את המלך הראשון, מלך שאול. לא היה לנו תמיד מלכים. לפני זה היה judges ו-prophets ודברים אחרים. פתאום כעם, בזמן הזה, הסתכלנו לכל עם אחר, וראינו שכל עם יש להם מלכים.
גם אנחנו רוצים מלך, ובגלל שרצינו את המלך מהסיבה הלא נכונה, לא בשביל להיות עצמנו הכי חזקים, אבל בשביל להיות כמו כולם אחר, אז קיבלנו מלך שאול. עכשיו מה שמעניין עם מלך שאול, זה היה טוב בשביל ה-infrastructure, בשביל הבנייה, הוא היה טוב בשביל ה-military, בשביל הצבא, והוא היה טוב בשביל הכלכלה. ו70 שנה של מדינת ישראל, אנחנו רואים טוב בשלוש דברים האלה. אבל הוא לא יכל להביא את עם ישראל ביחד, 70 שנה אנחנו לא ביחד כעם, והוא לא מסיים את המשימה של האויבים. הוא נלחם נגד עמלק ומשאיר אותם בחיים. אנחנו רואים את עצמנו, נלחמים נגד חמאס, משאירים אותם. נלחמים נגד חזבולה, משאירים אותם. נלחמים נגד איראן, משאירים אותם. נלחמים נגד האוטים, משאירים. מה אנחנו עושים? כמה פעמים נכנסנו לעזה, אז אנחנו צריכים לסיים את העבודה. ולסיים את העבודה זה לא אומר לסיים את עזה ולסיים את כל הפלסטינים ששמה, זה אומר לסיים את חמאס. לסיים שלא יהיה חמאס יותר, לא יהיה חזבולה יותר. איך אנחנו נותנים לזה לקורה? אבל זה בדיוק אותו דבר שמלך שאול. כן. ומה שמצחיק עם מלך שאול, שהאויב שלו הראשי, זה היה פלישתים בעזה. כן. שיש לנו עכשיו פלסטיניה, זה לא אותו עם, אבל זה חוזר לעצמו. דבר אחרון, איך עברנו ממלך שאול למלך דוד? כי אז מלך דוד סיים עם כל האויבים, ובנה חיים טובים לכל עם שגר פה, אפילו עמים שלא היהודים, וכולם נתנו כבוד למלך דוד. איך עברנו ממלך שאול למלך דוד? לא עברנו ממלך למלך, השתננו את הסיבה למה שרצינו ממלך. זה היה למטה. הבנו, אנחנו לא רוצים מלך להיות כמו כל עם אחר, אנחנו רוצים מלך להיות הכי טוב של עצמנו. אז אנחנו היום, יש לנו מדינה כי רוצים להיות כמו כל עם אחר. אבל רק שאנחנו יבין, כעם, לא כממשלה לאנשים on the top, כאנשים פה מהקרקע, כעם אנחנו נרצה, מדינת ישראל, בשביל הסיבות הנכונות, בשביל להיות עם שבחר להיות עם שהגיע למשיח, איך להגיע למשיח, לעשות תיקון עולם ואור לגויים, אז אנחנו נזכה למלכות דוד, שזה לא אומר מלך, אבל a new system, a new government שיקיים בעזרת השם בדור שלנו. אז אוקיי, לפני שאני אכנס לך לפרקטיקה של מה שאתה אומר, אם לסיים את עזה וזה, כי זה היה ממש מעניין, אני רוצה להתעכב על הדבר הזה, כי זה ממש, אני לא שמעתי את זה עדיין מתנסח ככה, זה ממש מעניין. אז איך העברית שלי בסדר? מעולה, בטח. קצת בנים בנות, אתה יכול לזה, אבל בסדר, אנחנו נסלח לך לגמרי. העניין של איך שאתה מתאר את כל האחריות שלנו כעם, אני אשמח שתרחיב קצת עוד, כי כשאנחנו, א', אתה עושה השוואה בין מלכות שאול למלכות דוד, גם מלכות דוד, ביחד עם שלמה, היה סביבות ה-70 שנה. שזה גם כן משהו שדיברתי עליו פה בפודקאסט לאחרונה, ומי שזה מעניין אותו שיבדוק. והעניין אבל של איך אנחנו מגשימים את הייעוד, אני אשמח שתראה לי את זה בפרקטיקה של היום. מה זה אומר ואיך זה קשור לארץ ישראל, אם בכלל, יכול להיות שזה גם לא. כי העם היהודי, אתה אומר שארץ ישראל הוא כלי שלו. אז אני יודע שהמילה, אני השתמשתי אותו פעמיים כבר, המילה הזאת משיח, לפעמים זה כאילו, מה זאת אומרת? אני לא אומר משיח כבן אדם, אני אומר משיח destination, reality, אמצעות, שיהיה שהעולם הזה עובד. עכשיו, משהו קרה שהעולם הזה לא עובד. אנחנו ה-species, כ-humans, שהכי conscious, אנחנו מבינים כל מה שקורה, אבל הכי destructive בשביל העולם. אנחנו הורסים אדמה, הורסים חיות, ואנחנו יודעים מה אנחנו עושים, ועדיין עושים את זה. אולי אם חיה אחר היה עושה את זה ולא מבינה, סבבה, אבל אנחנו מבינים ועושים. אז יש איזה שול של שבר, שקרה בין the human experience, בזמן שקיבלנו consciousness ב-evolution שלנו, ושעברנו עם ה-universe ומה שקרה מסביב. יש סיפור מ-Yellowstone National Park, יכול להיות שאתה מכיר את הסיפור הזה, ש-Yellowstone National Park זה מקום בארצות הברית שיש מלא טבע, מלא חיות, וקרה בשנות, נראה לי בשנות ה-80, שכל הזאבים, all the wolves, נהרגו. אנשים באו, רצו אותם, מתו, לא היו זאבים יותר. ובגלל שלא היו זאבים, כל הבייסן, החיות הגדולות האלה בארצות הברית, הבאפלו, בגלל שלא היה חיות שאוכלו אותם, הם נתחלו להיות יותר ויותר ויותר ויותר. כאילו לא היה משהו שמוריד אותם לאותו מספר שהם תמיד, הם ירדו כל הזמן יותר ויותר. וגם בגלל שלא היה זאבים שרדפו אחריהם, הם לא צריכים לזוז ממקום למקום, נשארו באותו מקום. ובגלל שהיה יותר, והם נשארו באותו מקום, התחילו לאכול ולאכול, ואכלו את הגראס עד השורש שלו.
ושאתה אוכל את הגראס עד השורש, זה לא גודל שוב. ואז עברו למקום אחר. ומה קרה לאדמה? כי אין יותר חיים בתוך האדמה הזאת, זה נהיה dry. ופתאום כל ה-worms, התלאים וכל ה-bugs פתאום נעלמו, ובגלל שאין יותר זה, אין יותר ציפורים. ופתאום כל האקוסיסטם נהרס. למה? כי רק החלק של הזאב ירדו, וכל זה נפל. עכשיו, היו מלא אנשים שזיהו את זה והבינו, אז החזירו את הזאבים, ופתאום הכל חזר לעצמו. משהו קרה באבולוציה של human beings, שזה סיפור של אדם וחווה, שמשהו קרה בזמן הזה, שזה evolution שהגענו ל-consciousness, שזה סיפור כאילו poetic, אבל מדבר על שהספישיס שלנו קיבלנו consciousness, קרה משהו שקיבלנו את זה שירדנו מהסבב של כל העולם. והמטרה להגיע למשיח זה להבין ש-human beings יכולים להיות עם consciousness, אבל יכולים להיות עם one with the universe. ו-to that reality זה משיח. ועם ישראל צריך להביא את כל humanity לרגע הזה. ו-anything less than achieving משיח is Jewish failure. פה אני ממש, אני אוהב את האנלוגיות, הן עוזרות להבין, פה אני צריך אותך בלי אנלוגיות, מסביר את מה זה בעצם הדבר הזה, להביא את העולם, מה אתה מציע לתקן? אמרתי לך כבר, wherever there's idolatry, hatred, jealousy, famine, materialism. ממש ללכת להפוך את החברות, לצורך העניין, אתה יודע, החברות קורסות באפריקה כאלה. ללכת לשם כל מקום שיש רע, אנחנו צריכים ללכת לשם, לתקן ולעזור לאנשים להיות הכי טובים שהם יכולים להיות. זה לא אומר, הם צריכים להיות עצמנו. ויש דברים שהם יכולים לעשות שאנחנו לא יכולים לעשות. זה לא אנחנו יש לנו את כל הקים וכל הכוח. המערכת חיסון, the immune system, זה לא אומר שהלב לא חשוב והמוח לא חשוב, כל חשוב, אנחנו כולנו חלק מעם אחד, כולנו, לא עם אחד, אבל אנחנו כולנו משפחה אחד, כ-one planet, one universe, that's what השם is, השם is one. We're all a part of one experience, אנחנו כולנו חלק אחד. המטרה שלנו is to make everything work again, and to activate כל החלקים אחרים בשביל להיות אחד, זה המטרה. ואם לוקחים את זה רגע לפה, לאזור הזה? לישראל? למזרח התיכון. אז קודם כל צריך... לצורך עזה ודברים כאלה, מה קורה בהקשר הזה? אז ספציפי לפלסטיניאנס, אם הם גרים באדמה שלנו, אנחנו צריכים לקחת אחריות 100% על החיים שלהם, לתת להם חיים טובים, לעבור אותם מכל הדברים רעים שהם עוברים, the brainwash, the suffering, כל הדברים. למה חמאס היא פה? כי יש סבל. ואומרים להם, הסיבה למה שאתם סובלים זה בגלל שישראל קיימת. אז הדרך להוריד את הסבל שלהם זה ללכת נגד ישראל. אבל אנחנו יודעים שהסיבה זה לא כי ישראל קיימת, אבל אנחנו יכולים את הסיבה למה שהם לא סובלים יותר. איך? בפועל. קודם כל, למחוק את חמאס מפה, אוקיי? כשאתה הולך לדוביי, אף אחד לא גונב. אתה יודע מה קורה אם אתה גונב בדוביי? חותכים לך את היד. אמיתי? בדוביי עצמה? בדוביי, אם אתה גונב, חותכים לך את היד, אף אחד לא גונב. אם אתה הולך לסינגפור, אם אתה מביא סמים בשביל למחור בסינגפור, זה death penalty, הורגים אותך. אף אחד לא מביא סמים בסינגפור, אף אחד לא מביא, לא גונב בדוביי. עכשיו, אני לא אומר שצריכים להיות כזה קיצוני, לחתוך ידיים ולהרוג אנשים, אבל אני אומר שיש מדינות שלא הולכים נגד החוק. רגע, אבל לפני שאתה מכיל חוק בעזה, באיזה אופן אתה רואה את זה קורה בכלל? קודם כל, לפני שנכנסים לזה, אני אומר, צריך לעלות שיש security, ואין אף אחד שהולך נגד החוק של עם ישראל, של המדינה הזה. שכרגע זה לא, אפילו בישראל. בדואים בונים איפה שהם רוצים, אם הם יכולים ויש להם אישור, תבנה, אבל שאתה בונה על אדמה שלך, לא משנה מי אתה, זה לא בסדר. יש מאפיות, יש כל מיני דברים רעים שקורים בדוגמה הזאת יש גם התיישבות יהודית. נכון, שלא חוקי, אבל יש חוקים ולא חוקים. העולם אומר שכל התיישבות יהודי זה לא חוקי, שזה משהו לא טוב. אבל משהו שלא חוקי, לא משנה מי, זה לא חוקי, ולא שומרים על החוק של המדינה הזאת. אז קודם כל, we need to increase the security. כמו בן דוד, הוא היה קשה עם כל אויב, ואף אחד לא רצה ללכת נגדו. אבל כמה שהוא היה קשה וחזק באיך שהוא היה קשה, הוא גם היה ממש compassionate ו-empathetic. זה אומר שהיה לו לב בשביל כל עם, לא משנה מי אתה, אם אתה חי פה ותומך באדמה הזאת, ותומך בחוקים של האדמה, אתה תחיה טוב. ומה אנחנו צריכים לעשות בשביל עזה, בשביל הפלסטינים? Change the education, את ה-education. אנחנו צריכים להיות אחרי על זה. לא קטר, לא סעודי ערבייה, לא ארצות הברית, לא חמאס, לא הרשות הפלסטיני. אנחנו צריכים להיות in charge of the education, לבנות את ה-infrastructure, את כל הבתים חזרה ואת כל הכבישים, להיות אחראי על ה-sewage ו-recycling system, וה-water וה-resources, ושאנחנו אחראי על האדמה, פתאום, רגע, ישראל לא נותן לנו סבל, ישראל זה השורש שההפך של הסבל שלנו.
אז אני לא אקשיב לרעיונות כמו אנשים שחמאס, כי אפילו אם מורידים חמאס, יכול להיות עדיין רעיונות, אבל הרעיונות האלה רק עובדות אם יש באמת סבל שהם יכולים להשתמש. אבל אם אנחנו משתנים את זה, אז לא יהיה. עכשיו יש עוד מלא שאלות שקורות. כן, זה יהיה חלק מישראל או לא, להביא, אני כן חושב שצריך להביא יהודים, אני כן חושב שעזה ויהודה ושומרון זה חלק מהאדמה שלנו, וכל מי שאומר, רגע, עכשיו יש בעיות של דמוגרפית, ובעיות של culture שצריך לשנות, אנחנו עכשיו ב-A, יש B, C, D, E, F, G. לרגע הזה שנהיה כל המדינה שנהיה one civilization, זה G. אנחנו כרגע ב-A, יש מלא שלבים שצריכים לעבור. בעיות דמוגרפיות, יש כבר פתרונות לזה. אנחנו היום 16 מיליון יהודים בעולם, כולל ישראל וכולל בגלות. אבל ה-16 מיליון יהודים, שזה 2.5 שבטים. יהודה, בנימין וחצי לוי. אוקיי? זאת אומרת שיש 9.5 שבטים, זבולון, יששכר, גד, אשר, ראובן, שהם לא עוד כוללים בתוך עם ישראל, והם בחוץ, והם באפריקה, הם באסיה. באמת? ככה אתה חושב? כן, אני עובד כרגע על דוקומנטרי על השבטים היהודים, עונה ראשונה זה באפריקה, עונה שנייה זה באסיה, ויש מיליונים של מיליונים שחלקי מעם ישראל. עכשיו, the descendants מה-9.5 שבטים, היום זה 500 מיליון. עכשיו, הרבה מהם התבוללו, נהיו נוצרים, נהיו מוסלמים, שכחו מהם. אבל 500 מיליון אנשים, יש איזה 20% מהם שעדיין מגדירים את עצמם כחלק מעם ישראל. ומתוך ה-20% האלה, חצי מהם, שזה 10%, רוצים לעלות לישראל. 20%. חצי מתוך 500 מיליון היו רוצים לעלות. לא, 500 מיליון, 20% שנשאר, מגדירים את עצמם כחלק מעם ישראל, שזה 100 מיליון. וחצי מ-100 מיליון רוצים לעשות עלייה. אנחנו מדברים על 50 מיליון שורשים מעם ישראל, נדחי ישראל, שרוצים לחזור הביתה. מי הם? Igbos בניג'ריה, למבה in Zimbabwe in South Africa, Tanzanian Jews, אבא יודאיה, Madagascar Jews, הרבה מהפשטון באפגניסטן, the Kafing Jews in China. יש בכל מקום, הבני הנוסעים, שזה עוד אוכלוסייה גדולה. למה עד היום הם לא נראו לנו כאותו דבר? אז יש הרבה תשובות להגיד את זה. אפשר תשובות רוחניות, העולם לא מוכן לזה וזה, אבל אני מסתכל על זה יותר פרקטי. אנחנו מסתכלים לאתיופים, שאתה היית רואה אתיופים כאחים שלנו, אחות שלנו, זה משפחה שלנו. הם התחילו לעשות עלייה ב-79, 79. עכשיו, זה לא רק ב-79 שגילינו שיש יהודים שם באתיופיה, זה היה משהו שדיברו על זה, אבל אף אחד לא באמת ידע על זה בכמות, כמו שידעו ברגע הזה, שהיה את הלחץ למדינה לעשות את הדבר הזה. עכשיו, מה שמעניין זה שרב עובדיה יוסף, שהוא היה הראש של הרבנות בזמן הזה, כבר ב-73 אמר שהאתיופים היהודים הם יהודים. אז לפי ההלכה ולפי החוק שהרבנות צריך להירשם שהם יהודים, כי זה מדינה יהודית, אם אתה רוצה את החוק בשביל לחזור לישראל, אתה צריך להיות יהודי, והרב הראשי אמר שהם יהודים, למה בין 73 ל-79 לא היו שום עליות? ורוב העליות היו ב-80 ו-90, שבוא נדבר על זה. יש לי שאלה קצת, אני מקווה שהיא תשמע בסדר בעיני המאזינים, אולי קצת לא, ואני בסדר עם זה, האם אנחנו רוצים, הרי יש את בעיית העלייה, האימיגריישן באירופה זה מאוד מאוד בולט, בארצות הברית זה פחות בעיה, שהם מגיעים ממדינות חלשות והם מחלישים את המדינות. האם פה אתה חושב שיש הבדל בגלל שהם יהודים, שאתה פותח את השער אתה יודע, 10 מיליונים מאפריקה וממדינות כאילו נחשלות בפועל, האם זה לא פוגע במדינה? אז קודם כל, אף פעם אין לנו את החוק שיהודי יכול לחזור הביתה בגלל סיבות כלכליות. ברור, זה לא חלק זה דבר ראשון. דבר שני, לא כל אוכלוסייה שבחול, בגלות, הם כמו האתיופים שלא היה להם כל כך כסף, כי הם היו יותר בנויים באגריקולצ'ר. האיבוס, בוא נגיד, בניגריה, שהם 50 מיליון אנשים, רוב מהם נהיו נוצרים, אבל הם עדיין מגדירים את עצמם כשבט גד מישראל, ויש בין 50 ל-100 אלף ששומרים תורה ומצוות ודתיים, ומדברים עברית, ורוצים להתגייס לצה"ל וכל הדברים האלה, וזה הקהילה שאנחנו מסתכלים, אלה שבאמת שמעו את כל הדברים. 100 אלף פחות או יותר. 100 אלף, נכון. בין 50 ל-100 אלף אנשים. שהיום היו רוצים לעלות אם היה להם אמצעים? כן. וואלה, מעניין. יותר ו-60 בית כנסת שיש שם. מה אתה אומר? האיבוס, בואו נגיד, בכל 50 מיליון אנשים שיש שם, they're the richest and most educated demographic in all of Africa. הם הכי עשירים והכי מתוסכלים בכל אפריקה.
אז לא כל קהילה זה יהיה כמו האתיופים שלא יהיה להם הרבה כסף, ששוב, לא מעלים או לא מעלים אנשים בגלל הכסף שמביאים או לא, אבל מה שאתה חושב שכל המקומות האלה, היהודים שהם חלק, הם לא כאלה זה מצליחים, זה ההפך. מה אתה אומר? הם ממש מצליחים. אבל לחזור ללמה שהאתיופים רק קיבלו אז. דרך אגב, רק הבהרה, אני שאלתי, אני לא... בטח. אני שואל באמת. ואני עונה בשביל כולם ששואל את השאלה, כי כן. אני יודע שזו שאלה גם שהולך, וצריכים לדעת שאנחנו לא מכניסים ופותחים את הדלת, בגלל שמישהו נותן ומביא משהו כלכלי או לא. זה ברור, זה ברור. פותחים את הדלת אם הם באמת יהודים, וצריכים להיזהר שיהיה אנשים שאומרים שהם יהודים שלא, וזה צריך להיזהר, אבל אם באמת חלק מהעם שלנו, זה הבית שלי כמו שזה הבית שלך. עכשיו, למה רק ב-79 נתנו לאתיופים לעלות? ב-75 באום התחילו להגיד שציונות זה גזענות. זה היה like a resolution that passed, וכולם כמו היום אומרים genocide ו-ethnic cleansing וכל מיני שטויות. אז אמרו שציונות זה גזענות. אז הממשלה אז חשבו, רגע, איך אנחנו יכולים לראות לעולם שציונות זה לא גזענות? בוא נביא כמה יהודים אתיופים, ואז שיהיה יהודים אתיופים לא יוכלו להגיד שציונות זה גזענות. אז הסיבה היחידי, באמת, למה שהחזירו את האתיופים, זה לא בגלל שהם אחים שלנו ואחות שלנו, זה בגלל שיכלו להשתמש בהם ככלי בשביל לענות לעולם. עכשיו, כרגע, כל הקהילות האלה, אף אחד לא באמת יודע מהם, ואם אני הולך היום לכנסת ולכל מיני אנשים, הם מסתכלים על זה, מה זה נותן לי? זה יעזור לי להיבחר בבחירות הבאות? זה לא עוזר לי, אין לי זמן בשביל זה. ככה בנו את הסיסטם, שאנחנו רק חושבים על ה-short term, ורק חושבים על ימין, שמאל, דתי, חילוני, במקום להביא את כולם ביחד, ולחשוב על טווח ארוך. עכשיו, מה אנחנו עושים? אנחנו עושים documentary series, בעזרת השם יהיה במשהו ממש גדול, אני לא יכול להגיד עוד איפה שזה יהיה בעולם, ושזה יהיה, וכל העם שלנו, והעולם יסתכל לדוקומנטרי הזה, פתאום זה ייגע לנו בלב, וזה יהיה משהו, רגע, זה המשפחות שלנו, מה אנחנו עושים, ויהיה תנועה שיהיה פופולרי בדור הצעיר, ואז האנשים בממשלה, מהימין ושמאל, להגיד, רגע, זה משהו שאנשים רוצים, בטח שאנחנו תומכים בהם, בטח שאנחנו רוצים לעזור. ממש חכם, וזה באמת בנוי לא נכון בהקשר הזה, זה לא מעניין ח"כים כרגע בוודאות, אבל אתה יכול, ברשותך, כן, רק אם זה בסדר, להרחיב טיפה מה קורה שם, בתיעודי שאתה מייצר. כן. אז ב4 שנים האחרונים היינו בנייג'ריה, יוגנדה, טנזניה, זימבבואה, סאות' אפריקה, מדגסקר, אתיופיה, אייברי קוסט. ובכל מקום האלה יש קהילות יהודיות שהם יורדים, משורשים יהודים, כל מקום זה סיפור לגמרי אחר. אז מה שקורה בניגריה עם האיבוז, זה שונה לגמרי עם הלמבה בזימבבואה, סאות' אפריקה, זה שונה לגמרי ממה שקורה בטנזניה, ושונה לגמרי ממה שקורה ביוגנדה. וכולם אבל התמקדת באפריקה. עשינו עונה ראשונה באפריקה, סיזן 2 זה באזיה, סיזן 2, 3 זה בסאות' אמריקה. אז אנחנו בנינו את זה כשלבים, בשביל להרים את בכל אפיסוד זה מדינה אחר. הבנת איך זה? כן. אז מה שמעניין, שאני יכול להגיד שיש בכל קהילה, בכל קהילה שיש, היהודים בדרך כלל מצליחים. האוכלוסיות מסביב, הקהילות האלה, רואים את היהודים כשורש של הבעיה. באמת. בניגריה אומרים שהאיבוז הם שולטים על התקשורת, הם שולטים על הכלכלה, הם שולטים על להיות רופאים ובנקרס וכל ה-properties and you own the real estate וכל אותו דברים שאומרים נגד אותנו. באירופה, באמריקה, עד היום אומרים נגד אותם. אותו דבר, וזה קורה בכל מקום. אז hatred of the community, success, somehow they tend to succeed, מצליחים, וכל מקום שיש קהילה אחת, יש עוד קהילה. זאת אומרת שמתפצלים. שיש בית כנסת אחד, משהו קורה בין הבית כנסת, והם עושים שתי בית כנסות, שזה like typical מהיהודים שאנחנו תמיד, יש ריב בין זה, אז נבנה את הקהילה שלנו. זה אותו דבר, כל מקום. בנועל, עכשיו יש עוד מלא דברים ששונים מכל מקום, אבל זה משהו שבכל קהילה שמצאתי, יש את זה. מה אתה אומר? זה ממש מפתיע. ובעצם זה עומד לצאת באיזשהו מקום זה, או ש... ב4 חודשים הבאים אנחנו נסיים את זה. הייתי הרבה במילואים ומלחמות, אז יכלתי לסיים את זה יותר מהר, אבל בגלל שהייתי במלחמה, זה יצא אותי מהפרויקט, עם הצוות שלי, אבל עצמאית, אני שואל, או שאתה... איפה זה יהיה? כן. אני עוד לא יכול להגיד. אתה לא יכול להגיד. אבל זה במקום הכי גדול שאפשר. זהו. זאת השם. נהדר. נשמע... הנחתי ונשמע מעולה, ואני חייב לראות את זה. ממש מרתק. אני אשמח גם, כאילו... אוקיי. מעניינים אותי כמה דברים. אני אשמח שנגיע לעניין האוניברסיטאות בארצות הברית והאנטישמיות, התמיכה הפרו-חמאסית שמאוד מוזרה, ואיך זה מתקשר למשימה הזאת שאתה אומר שיש לנו בתור יהודים. בטח. אז לפני להגיד
להיכנס לאוניברסיטות, הרבה אנשים שואלים אותי, אוקיי, אם המשימה של עם ישראל זה לתקן את העולם, אז למה אנחנו נלחמים נגד אנטישמיות? זה לא התיקון, זה לא שנה, כי אנטישמיות רק בשביל להיות like a counter to our inaction. אם אנחנו עושים את ה-action, כן. אז לא יהיה אנטישמיות, אז למה אתה נלחם בכלל נגד אנטישמיות? כן, נשמע הגיוני ממה שאתה אומר. אני אומר את זה כלוחם, אם יש מישהו שנפצע ברגל ויש איזה דם שיורד במקום שזה טירוף, צריך לעשות חטאין, קט או תף א', לסגור מה שקורה פה, כי אם לא הוא ימות בתוך כמה דקות. להילחם נגד אנטישמיות זה כמו לעשות חטאין. אבל זה לא עושה את הסרג'רי ולהוריד את הכדור ואת השרפמנל ולהוריד את האינפקשן שצריך עוד לעשות. אז צריך להילחם נגד אנטישמיות, כי אם אתה לא נלחם, ירגו אותך עכשיו. כן. אבל זה לא הסולושן לעשות את זה. אני ברשותך עוד אשמח שעוד נגיע להמשך של הסולושן, נרחיב אותו. נכון. אבל רק אומר למה זה חשוב גם להילחם נגד אנטישמיות, כי אם אתה לא נלחם, הורגים אותך. אני גם עוד לא לגמרי הבנתי את הסכנה שאתה רואה באנטישמיות בארצות הברית, לדוגמה. אז רק להגיד לך על ה-hate crimes שיש נגד יהודים. יהודים מפחדים לצאת החוצה. מפחדים לראות שהם יהודים, מכניסים את המגן דוד שלהם. כל מקום אתה הולך, שאתה מראה שאתה ישראלי, זורקים עליך... ישראלי או יהודי? ישראלי או יהודי, זה לא משנה, זה באמת אותו דבר. כי מה זה להיות... למה אני ישראלי? לא נולדתי פה, לא גדלתי פה. למה אני ישראלי? כי זה מאיפה שהשורשים באו. היהודים מהשואה שבאו ונלחמו, הם לא היו ישראלים, כי הם לא נולדו וגדלו פה. להיות עם ישראל, עם יהודי, עם עברי, זה מילים ששונים עם הזמן. כן. אבל זה אותו אנשים, והעולם רואה אותנו כאותו דבר. אם אתה יהודי, אתה ישראלי יהודי בשביל העולם, זה אותו דבר. כן, כמובן יש תרבות שאם גדלת פה, יש לך אומר אדם שלמה ארצי, במבה, ביסלי, דברים שכאילו, רק אם גדלת פה אתה יכול להבין, סבבה, אבל זה לא מה שאומר שישראלי, בעוד 100 שנה, יהיה אומר אדם וביסלי? יכול להיות שלא. אז הם לא ישראלים והם כן ישראלים, אז מה שהתרבות, יש משהו, ואנחנו מבינים את זה, אבל העולם רואה את זה אותנו כעם. העם הישראלי, העם היהודי, העם העברי, זה אותו אנשים, אותו עם, לא משנה אם נולדת פה, גדלת פה, חיית פה, אפילו אם הגעת לפה, אתה שגריר של עם ישראל, לא משנה איפה שאתה. עכשיו, כשאני התחלתי אוניברסיטאות אחרי הצבא, כי ישר התגייסתי אחרי התיכון, התחלתי קודם כל ב-UCLA, בלוס אנג'לס, וכשהייתי שם, הבנתי שיש תנועות נגד היהודים ממש חזקים, ואיך הם מצליחים שכל הצעירים תומכים בתנועה הזאת, הם משתמשים בכל התנועות אחרות של דברים רעים שקורים בעולם. רייסיזם, הומופוביה, נגד Native Americans, והולכים לכל הקהילות האלה, ואומרים להם, אתם סובלים, השחורים, המשטרה הורג אתכם, הצבא בישראל הורג אותנו, אנחנו אותו דבר. ה-Native Americans, האינדיאנים בארצות הברית, הלבנים באו ולקחו לכם את האדמה, היהודים זה הלבנים מאירופה שבאו לקחו לנו את האדמה. LGBTQ+, אין לכם אותו חוקים, אז גם לנו יש אפרטהייד, אין לנו אותו חוקים. והם עושים את זה כבר יותר מ-20 שנה באוניברסיטות, שאוניברסיטות זה לא כל האמריקאים, בוא נגיד בארצות הברית, אבל זה כל האמריקאים שיהיו ראשים של כלכלה, ראשים של רפואה, ראשים של ראשים של כל הדברים שחשובים, זה מהאוניברסיטות שהם באים. אני יכול פה ברשותך שאלה? זה התארגנות ממסדית? כן. תסביר את זה קצת. יש המון כסף מקטר ומקומות אחרות שמביאים לה כסף, ויש להם strategy על how are we going to manipulate the younger generation בשביל לגרום אותם להיות נגד ישראל ונגד יהודים. אבל בקוריקולום, מה שנקרא? בתוך הדברים מתוך האוניברסיטאות, או שבאופן עקיף? גם וגם. באוניברסיטאות יש את הפרופסורים, והפרופסורים, אם הם חלק מהתנועה הזאת, הם ברור שילמדו דברים. אתה לוקח שיעור של מידל איסט, שזה אמור להיות על כל מידל איסט, או אפילו על ישראל. אני אחרי שהלכתי מ-UCLA, עברתי לקולומביה בניו יורק, ובחרתי קולומביה כי אני נחשבת האוניברסיטה הכי אנטישמית בארצות הברית. אז אני עשיתי גוגל סרצ' number one anti-Semitic university, קולומביה אחד, אז עברתי מאוניברסיטה לאוניברסיטה השני. ונכנסתי לשיעור, שזה היה שיעור על ישראל, history of Israel. והפרופסור, מישהו שקוראים לו יוסי או משהו כהן, או אינון כהן קראו לו. אמרתי, אוקיי, אינון כהן, ישראלי על ישראל, סוף סוף יהיה שיעור אחד לפחות
מתחילים את השיעור, apartheid, genocide, ethnic cleansing, colonization, settlements, אני כאילו, מה? ואני כאילו, איך אתה יכול להגיד את זה? אתה משקר לכיתה? הוא אומר לי, אם אתה פה בשביל לדבר, אז אל תדבר. אמרתי, מה זה אוניברסיטה אם לא אפשר לדבר? ולא היו הרבה סטודנטים שהיו חלק מהכיתה, היו אולי 25 סטודנטים, הלכתי לכל אחד ואמרתי, you need to drop this class now, וכל אחד יצא מהשיעור הזה, והשיעור הזה היה cancelled. מה אתה אומר? בשביל כל הסמסטר. חשבתי שיגיבו לזה הפוך. שזה יראה כמו... הסברתי להם שאם הם באמת רוצים, כי הרבה מהסטודנטים הם פשוטים כשהם מתחילים. רק אחרי 4 שנים של indoctrination הם יהיו ככה, אבל בהתחלה שהם באים, הם כאילו מעוניינים, למה לא? ואמרתי להם, אני לא עכשיו אגיד לכם למה להיות בעד ישראל, לא בעד ישראל, אבל רק מראה לכם שהוא לא מוכן לראות דעות אחרות. וכיהודי הוא שונא את היהודים הכי יותר מכל האחרים, והוא לא מוכן לדבר על משהו אחר, רק על זה אתם צריכים להוריד משהו. וכולם בסוף הסכימו, ובסוף ירדו משהו. אבל אז אתה אומר זה נמצא בתוך השיעורים. זה גם בתוך המערכת, זה גם ב-administration, זה גם ב-professors, זה גם בסטודנטים, זה גם בכל דרגה שיש. והבנתי את זה, והבנתי גם שהם לא באמת בעד פלסטינים. כי פלסטינים מתים באלפי בסוריה, לא אומרים כלום. שהם מתים אם חמאס הורג אותם, לא אומרים כלום. שהם מתים שהרשות הפלסטינית הורג אותם, לא אומרים כלום. רק אכפת להם על פלסטינים שזה מגיע לישראל, שהם יכולים להשתמש לסבל של הפלסטינים בשביל למחוק את ישראל. הם לא באמת פרו-פלסטינים, הם אנטי-ישראל, period. והייתי גם אומר שהם אנטי-פלסטינים, כי לא יהיה עתיד שלא יהיה פלסטינים ולא יהיה ישראלים, אז להגיד zero-sum game שצריך לבחור אחד או השני, אתה חלק מהבעיה. אתה את הפיול של האש שממשיך את הבעיה, אז הייתי קורא להם... הפלסטינאים קורבנות גם של הדבר הזה. הם ממש, אז זה גם אנטי-פלסטינים. באת להגיד איך היית קורא להם? זה אנטי-ישראל, אם הם באמת היו פרו-פלסטינים, היו רוצים למצוא משהו שהם יכולים לצאת מזה. אבל הם רוצים שהם יישארו פה בשביל להשתמש בהם להיות נגד אותנו. ושהבנתי מה שקורה, התחלתי להסתכל מבפנים. מה אנחנו עושים? מה הישראלים בקמפוסים עושים? מה היהודים בקמפוסים עושים? ושמתי לב שאנחנו היינו הולכים להילל, לבית חב"ד, לכל מיני בתים כאלה שרק יהודים נכנסים בהם, בשטטלים שלנו, ועושים אולי פעם בחודש, פעם בחודשיים, אירוע על איך ישראל בנה את ה-cherry tomatoes וה-USB וה-drip irrigation, נטפים, ואת כל מיני טכנולוגיה וסטארט-אפ ניישן, ושמים קצת מוזיקה של עומר אדם, ומביאים חומוס ופלאפל, ושמים דגל ישראל, ומרגישים טוב בעצמנו שיש לנו אירוע, עשינו משהו, אבל מה עשית לחוץ? מה עשית לאוניברסיטה? לדור הבא שגודלת ולומדת שאתה הכי רע בעולם, ומה עשית? הלכת לבית שלך בשביל להרגיש טוב בשביל עצמך, שתצא החוצה ותכניס את המגן דוד ולא תגיד כלום? לא עשינו כלום. וזה הרגע שהבנתי, הרעל פה זה לא כמה חזקים האנטישמיים, זה כמה חלשים אנחנו. כמה חלשים שאנחנו לא עושים את העבודה שלנו. וזה הרגע שהלכתי לכל מיני ראשים של קהילות יהודיות בארצות הברית, רבנים, ואמרתי, רגע, מה קורה? ומה ענו לי? תעזוב, זה יעבור עם הזמן. זה ב-2013. זה יעבור עם הזמן, זה לא יקרה כלום. אם אתה הולך שם, רק אתה תיתן להם תשומת לב, ובגלל זה אנשים יבואו ויקשיב להם, תן להם לדבר, הם צעירים, בסוף הם גודלים, הם עוברים מאוניברסיטה, הם יחשבו שונה, אל תתייחס. ואני הסתכלתי וזכרתי משהו, כי מהצד אבא שלי, כולם היו בשואה, אוקיי? ושהסתכלתי והתחלתי לקרות כל מיני מכתבים שיהודים כתבו לאחד השני לפני שהשואה התחיל, שהאנטישמיות עליו היה יותר ויותר ויותר ויותר, מה ראשי שקהילות אמרו לאחד השני? קראתי מכתבים ואמרו, זה לא כזה נורא, זה יהיה בסדר בסוף, זה יעבור. היה גם מכתב שקראתי שראש של קהילה אומר, אנחנו צריכים לתמוך בהיטלר, לתת לו כסף, כי אם הוא מקבל כסף מאיתנו, אז הוא לא יכול לעשות משהו. תזכיר דברים, וואו. שאפילו במיינקאמפט, שהוא היה בכלא, הרבה לפני שהוא היה במקום שלו, הוא כתב מה שהוא רוצה לעשות נגד היהודים. ופתאום אני ב-2013, אחרי צבא, רואה באוניברסיטות שאנחנו עושים את אותו הדבר. וכל פעם שאני אמרתי never again, שאומרים ביום השואה, זה לא כי אנחנו אמרנו never again, שזה לא יקרה שוב. never again זה promise. It's a commitment to make sure it doesn't happen again. לעשות שזה לא יקרה שוב. ומה אנחנו עושים? אותו דבר, כמו כל פעם. מה זה אומר לא לדאוג? מה הקומיטמנט הזה? מה ההתחייבות הזאת? Never again is to never allow the Jewish people to be persecuted and exterminated like they were in the Holocaust. זה מה שאנחנו אומרים. זה הרשמי, כן. זה מה שאומרים. וכשאומרים never again, זה אומר שאנחנו צריכים לראות ולעשות שזה לא יקרה שוב. לא בגלל שאמרת את המילות האלה. איך אבל בפועל? אז
זה מה שאנחנו צריכים לעשות. באוניברסיטות, שיש תנועות שאומרים את הסיפור שלנו, אתה לא היית רוצה לשמוע מזכויות משוחררים, מאנשים מה-KKK. לא היית רוצה לשמוע מזכויות מאנשים שנגד נשים. אז למה האנשים היחידים שמדברים על הזכויות של היהודים וישראלים, זה אנשים נגד יהודים ונגד ישראל? ומה אנחנו עושים? לא עושים כלום. אז זה הרגע שהבנתי שאנחנו הבעיה פה. אז אני רוצה להיכנס יותר למה קורה בפועל באוניברסיטאות גם, אבל תרחיב לי בבקשה את הפשעי שנאה שאתה מדבר עליהם. כאילו, הסכנה שאתה מדבר עליה לא ברורה לי עד הסוף, המספרים חידשת לי לגמרי מה קורה ברחובות, ופשוט תרחיב על זה מה שאתה יכול. הורגים יהודים ברחובות בארצות הברית ובקנדה. הולכים, מרביצים לנו, הורגים אותנו, עושים כל מיני דברים, וזה נהיה כל שנה יותר ויותר ויותר ויותר, וזה גרם למקום שלא נוכל לרוץ לממשלה, ולא נוכל לרוץ למשטרה. אני לפני כמה חודשים, בוא נגיד, הייתי בקנדה. הביאו אותי לדבר באוניברסיטה, ופתחתי שולחן, ודיברתי על זה שיום אחד פלסטינים וישראלים יוכלו לחיות ביחד. כמובן, אני לא מפחד להגיד שאנחנו צריכים להיות חזקים, וזה יהיה מדינת ישראל וכל הדברים, אבל אני לא נגד פלסטינים. ובאנו לעשות שיח. והיו איזה 300 סטודנטים שבאו והתחילו לצעוק עליי וזה, והמשטרה יצאה אותי. לקחו אותי ככה, יש תמונות, יש סרטונים. שניהם לקחו אותי, אמרו, אם אתה הולך נגד, אנחנו נעצור אותך, נשים אותך בכלא. אמרתי, אני לא אזז מפה, אז אנחנו לוקחים אותה. באו, לקחו אותי, זרקו אותי מהאוניברסיטה. זה דוגמה לפשע שנאה? כי אני יהודי. באו נגדי, והתחילו לצעוק כל מיני דברים אנטי-שמי נגד יהודים, והמשטרה רק יחסל, רק יגן לרוב, לא למה שצודק. זאת אומרת שבגלל היום הרוב הם בעד להיות נגד ישראל, בעד להיות נגד יהודים, ואנחנו המיינורטי, הממשלה והפוליס לא אכפת להם, משטרה לא אכפת להם על מה צודק או לא צודק. כן. אז אנחנו מגיעים למקום שאנחנו כן, עם ממש קטן בארצות הברית, אנחנו 2% מכל ארצות הברית. 13 בניו יורק, 2% מכל ארצות הברית. ויהיה רגע בעתיד שהמשטרה לא אכפת להם על מה שקורה נגד היהודים, וזה כבר קורה יותר ויותר, ורואים כבר בפוליטיקה, שהשמאל, היום לא השמאל יותר בארצות הברית, זה הקיצון שמאל, וכמעט כל סנטור וכל האנשים... כן, עכשיו זורן ממדני. אתה רואה מה שקורה. זה לא יותר תנועות באוניברסיטות, שזה רק דיבורים ורק זריקת מילים, ורק דברים משוגעים, שאומרים, עכשיו יש actions, שהולכים ומרביצים ליהודים, זה בסדר, לא באמת עושים כלום מזה. אתה יכול להרחיב קצת יותר על מה שקורה באמת בשביל להסביר לנו? אני חושב שהרבה בורים כמוני בדבר הזה, בתור ישראלים. לא מכירים את התופעה. של מה ספציפי? אמרת, הורגים יהודים ברחובות בארצות הברית ובקנדה. קרה כמה פעמים בשנים האחרונים, שנכנסים לבית כנסת ופותחים אש והורגים יהודים בתוך הבית כנסת שלהם. זה קרה בפאווי, זה קרה בפיטסבורג, זה קרה במלא מקומות. זה קורה ב-LA שהרביצו ליהודי, הרגו אותו. זה קרה מלא פעמים בניו יורק שהרביצו ליהודי עד שהורגים אותם. זה קורה הרבה ויותר ויותר. וזה שהדבר הזה לא מגיע לישראלים, זה עוד משהו שממש בעייתי. כן, למה אתה חושב שזה? אני אומר, אני רואה את זה, אז לא יודע למה אתה לא רואה את זה. כן. אבל כל מי שרואה את זה, תסתכל, murders and deaths against Jews in America that happened in the past 10 years. ותסתכל לכל דבר שקרה, ואז תראה, אוקיי, אמרו, זה לא טוב, זה לא טוב, אבל לא עשו כלום בשביל לעצור את זה. ובראש של האנשים שהם באמת אנטישמים, ובאמת רוצים לעשות לנו רע, מה קרה בשביל אוקטובר שהתפוצץ פתאום אנטישמיות? זה כמו קרישים שהריחו דם. הריחו דם שיש דם יהודי שנשפך והעולם לא אכפת להם, אוקיי, it's open season now. וזה רק יהיה יותר ויותר גרוע, שזה למה שזה חשוב, כן, שצריכים להילחם נגד אנטישמיות, אבל הפתרון של אנטישמיות זה לא להילחם נגד אנטישמיות. הפתרון של אנטישמיות זה לעשות את התפקיד שלנו בעולם הזה, ובגלל שלא עושים את התפקיד שלנו בעולם הזה, זה מה שגורם לאנטישמיות לקרות. אז רגע, אז נגיע לסולושנות עוד שנייה, כי אני רוצה שפשוט, אם אתה יכול לתת עוד אנקדוטות כאלה, כמו שאמרת על המקרים, בכל הדוגמאות שנתת, קצת באמת, אתה יודע, to educate us. אז בזמן המלחמה, בכל אוניברסיטה היה משהו שנקרא encampment, שהיה אוהלים כאלה, שמאות אם לא אלפי סטודנטים, גם אנשים שלא היו סטודנטים באו, והם שלטו על האוניברסיטה, סרגו בניינים, ואמרו אף אחד לא יכול להיכנס, וכולם שמו דברים נגד ישראל, נגד היהודים, וזה היה בסדר.
אף אחד לא עשה כלום. חודשים הם היו שמה, והם לא נתנו לסטודנטים ללכת. אני סיימתי קולומביה אוניברסיטי ב-2018. אח שלי, שהוא הקטן שלי, שהוא גם היה בצנחנים, גם חזר למילואים, הוא היה סטודנט באותו זמן בקולומביה גם. היהודים, הסטודנטים, לא יכלו ללכת לבית כנסת, לשיעורים שלהם. אז מה האוניברסיטה אמר? במקום להביא משטרה ולעצור את הדבר הזה, אמרו, אם אתם רוצים, אתם יכולים לקחת את השיעורים שלהם על זום. כן. רודפים אחרי יהודים, והפתרון שלך זה תישאר בבית שלך ולא נעשה כלום. וזה רק מתחיל. זה לא השיא עכשיו, זה הרבה רחוק מהשיא, מאיפה שזה יהיה. אז אני אגיד לך רק משהו אחד שאני בדרך כלל גם דיברתי עליו פה כמה פעמים בהקשר הזה, שזה הדבר שעולה לי בעניין, זה שבפועל במדינת ישראל מתים הרבה יותר יהודים. בגלל היותנו בסביבה שאנחנו נמצאים בה, בגלל פיגועים, בגלל המלחמות, בגלל כל מיני דברים, מאשר בפועל בגלות. אז אני מבין את מה שאתה אומר בפשעי השנאה, אני מתחנך פה בעודנו מדברים, אני אחקור על זה עוד, אבל גם עניין המוות בפועל, זה לא מגיע עד לשם כמו פה. זה שונה, מלחמה זה שונה מ-targeted attack ב-civilian life, באזרחים. אני מדבר רק, אז בוא נוריד אפילו. אבל אם פתאום האזרחים פה שהורגים אותם, בגלל שהם יודעים שזה בפיגועים, זה לא הכמות אותו אנשים שנהרגים במלחמה, זה הרבה יותר במלחמה. לא, נכון, בוא נוריד אז את המלחמה אפילו. אפילו בלי המלחמה. יש פיגועים פה בארץ, כן, אבל בדרך כלל זה מטרה כאילו פוליטי, שהם רוצים, אנחנו רוצים שיהיה לנו את הזכות לחזור לאדמה הזה, אז אנחנו עושים את זה, ובראש שלהם למה הם עושים את זה? כי הם חושבים, אם הם ירגו ויעשה סבל ליהודים, בסוף הם יחזרו לאירופה. זה מה שעשינו לבריטים. אנחנו היינו את הטרוריסטים לבריטים, ובסוף הם הלכו. הם חושבים לעשות אותו דבר אצלנו, זה לא עובד, כי אנחנו באמת מהמקום הזה, ואין לנו באמת מקום אחר ללכת, ואם כן אין לנו מקום ללכת, עדיין לא היינו הולכים. כמו מה שאם אתה מכיר את נורמן פינקלשטיין, אני מניח. לדוגמה, אז הוא ודומיו באסכולה, ברגע של 7/10, היה להם את התגובת מה אתם מצפים. זאת אומרת, אתם כן. לא, אתם לא מתרצים. What did you expect? כשאתם ככה עושים כזה דבר. אבל הם נותנים אקסקיוס לזה שהורגים יהודים, אז זה בסדר, כי יש את זה שקרה, אתם עשיתם את זה, אז מה אתה רוצה שהם יעשו? כן. הם מנסים to justify את הסיפור, ולמה זה צודק, ולא לא צודק למה שזה קורה. אז אתה אומר, זה אותו דבר, האלה שעושים פיגועים, זה בעצם, זה הסיבה. ההבדל בין חול ופה, זה שפה אנחנו שולטים, בחול אנחנו לא שולטים. וכרגע יש לנו מדינות שעוד לא לגמרי עשו ככה לגבי מה שהעם רוצה לעשות נגד היהודים, אבל יעשה את זה. אתה אומר שאנשים... זה קרה מלא פעמים בהיסטוריה שלנו, וכל פעם היהודים אמרו, לא, אבל עכשיו אירופה מתוסכלים, לא עשו לנו את זה, ואז קיבלנו את השואה. אבל אולי אותו דבר גם פה, אתה מבין? זאת אומרת, אני אומר לך... פה אנחנו עדיין שולטים. כן, אנחנו שולטים, אבל מה שכן, אני רק אבהיר, אני אבין שאני מבין אותך, נכון? שאתה אומר, לצורך העניין, היה פה לפני כשנה, פיגוע, ממש ביפו, ממש קרוב לפה. זוכר. יצאו מהרכבת והתחילו לזה, והרגו 8 אנשים. אני הייתי ממש קרוב לאירוע, וזה היה ממש מטורף בעיניי. אתה אומר, זה בעצם התנגדות פוליטית. זה לא כי הם יהודים? זה כי הם יהודים, אבל בשביל התנגדות פוליטית, ששמה זה purely כי הם יהודים. אנחנו רוצים להרוג יהודים. ואתה אומר, זה פחות מסוכן מאשר מה שקורה בארצות הברית? שניהם מסוכנים, אבל פה יש לנו שלטון. ושם אין לנו. אתה שאלת אותי על האנטישמיות שבחול, אז אני עולה לך על מה שקורה בחול. שניהם באים מאותו שורש, שזה קאונטר למה שאנחנו לא עושים בעולם, אבל פה לפחות אנחנו שולטים, ושם אנחנו לא שולטים, ושם זה נהיה יותר ויותר ויותר גרוע. ויותר. הבנתי, אוקיי. זה טוב, זה תופעה שאני באמת... מעניין מאוד. אז אוקיי, ובואו ניכנס שנייה לפני שאנחנו עוד חוזרים לפתרון, נשאר רגע באוניברסיטאות ועל העניין הזה, תסביר קצת יותר מה קורה שם מבחינת התמיכה הזאת בחמאס כן, אז שהבנתי את כל הנושא הזה, שכאילו הם לא באמת מאמינים והם בעד פלסטינים, הם רק נגד ישראל ונגד יהודים, ומשתמשים בכל הדיבורים של קבוצות אחרות, בעד נשים, בעד שחורים, בעד LGBTQ+, בעד כל אלה, בשביל לגרם אותם להיות גם נגד ישראל. זה איפה הבנתי שאנחנו הבעיה פה, כי אנחנו לא עושים את העבודה שלנו. וזה הרגע שעשיתי גוגל סרצ' וראיתי שקולומביה זה האוניברסיטה הכי אנטישמית. עברתי לקולומביה והקמתי תנועה של סטודנטים שם. והתנועה שלנו היה לנו 3 מטרות. 1, to empower, לתת לנו את הכלים להיות חזקים, כי הרבה מיהודים בארצות הברית שגדלו, אפילו בבית ספר יהודי,
לא, אף אחד לא נתן לנו את הכלים להיות חזקים, להיות עצמאים, לדעת להגיד למישהו שאנטישמי מהצד הקיצון השמאל, לקיצון הימין, לדעת מה להגיד להם, לא נתנו לנו את הכלים. So to empower and give the tools. The second is to narrate our story. אנחנו צריכים להגיד את הסיפור שלנו ולא אנשים אחרים. עכשיו, שאתה מדבר, אני מדבר איתך בעברית, אוקיי? אם אני מדבר לאמריקאי, אני לא אגיד לו בעברית, אני אגיד לו באנגלית. אז צריך להבין את השפה, וגם את השפה של הדור. הדור היותר מבוגר מדבר בהכחות, facts ו-accomplishments. תראה מה ישראל עשה, ובנינו את זה, והיה UN Partition Plan, והיה את ה-Balfour Declaration, וכל ה-facts, וזה מספיק בשבילם. הדור יותר צעיר, לא אכפת להם מזה. לא אכפת להם מהוכחות, לא אכפת להם ממה שבנית. אכפת להם אני אגיד את זה באנגלית, human experiences that make the world a better place. זה סיפורים של אנשים שהופך לעולם להיות עולם יותר טוב. אז למה הם בעד נשים? women that are suffering that need to go and oppress. וואו, אני מרגיש יותר טוב כי אני תומך בסיפור הזה שהופך להיות בן אדם underdog שהופך להיות יותר גדול. רק מכניס מונח, virtue signaling? סוג של. אבל זה גם במקום שהם באמת רוצים במקום שלהם לעזור לעולם להיות עולם יותר טוב. זה השורש. עכשיו, הסם שהם נותנים להם זה סם לא טוב, אבל השורש שהם רוצים תרופה, זה במקום משהו טוב שהם רוצים לעזור לעולם. עכשיו... רגע, ורק איך זה פה? איך אנחנו מסבירים על ישראל לעולם? אני אומר, תראה, אבל היה לנו את ה-partition plan מה-United Nations. מי האום בכלל להגיד לנו שאפשר לחיות פה או לא? רגע, ב-48, אם האום אמר, לא יהיה ישראל, היינו אומרים, אוקיי, בסדר, אנחנו הולכים... לא. זה לא האום שנותן לנו את הזכות להיות פה באדמה הזאת. וה-Balfour Declaration, שנתנו את זה ב-1917, לפני שהבריטים בכלל היו שם, ואז הבריטים לא נתנו לנו ללכת בזמן השואה. מי הבריטים בכלל? אנחנו נותנים תשובות שלא באמת הולכת לעומק למי היהודים ולמה יש לנו זכות לחיות פה. ואז אומרים להם, כן, אבל יש לנו סטארט-אפ ניישן, ויש לנו את העגבניית צ'רי, ויש לנו את ה-USB, ואנשים מסתכלים ואומרים, רגע, אתם רוצחים אנשים, ואתם אומרים שאתם קיימים בגלל מה שעשיתם עגבניית קטנה בסלט שלכם, זה למה שיש לכם זכות להיות קיים, אז אנחנו לא מדברים בשפה הנכונה. עכשיו, מה זה הסיפור של ישראל שבאמת עונה לתשובה? אני יכול, לפני זה עוד רק הבהרה, זה שלא הבנתי את איך בעצם הם מוכרים את ה-human experience that make the world a better place על ישראל או על הפלסטינאים. נגד ישראל? אוקיי, אז פלסטינים אומרים ש... They're the indigenous peoples that were persecuted by the colonialist white Israelis who came from Europe and took away their land and have been doing a genocide and persecution and apartheid towards them, and they're part of this big machine that is connected to America and the West and capitalism. זה מה שאומרים. ובעברית, רק למאזינים שבעצם הפלסטינים זה העם המקורי, שהיהודים זה לבנים מאירופה שבאו בשביל לשלוט עליהם ולעשות קולוניזציה ואפרטייד וג'נוסייד וכל מיני דברים רעים, וצריכים לתמוך בעם הזה שכאילו באים והורגים אותם. הם המסכנים בסיפור. כן, הם המסכנים, ואתה יכול להיות לא מסכן ונכון, כמו מלך דוד, הוא היה צעיר, הוא נגד גוליית, והוא גם היה מלך. הוא היה לו כוח פה, אבל הוא אותו עוד מלך דוד. אז זה שיש לך כוח, זה לא אומר שאתה טועה, הבנתי. אבל אתה צריך להיות just, like the original, אתה צריך להיות הבן אדם שצודק. ופה הם גם ה-underdog, הם גם אנשים שהורגים אותם, וגם האנשים הצודקים. ואיך זה לישראל? לישראל. עכשיו, איך אנחנו אומרים את הסיפור שלנו? אני אגיד את זה קודם כל באנגלית, ואז אני אגיד בזה בעברית. That the story of Israel is the story of the most successful indigenous liberation movement that ever existed, where for the first time in history, native people came home from their diaspora, were able to revive their land, decolonize their civilization, decolonize the forces that were living here. The British kicked off the colonial forces and created a model of light and success to all indigenous peoples and minorities around the world. שעם ישראל זה עם שבאמת בא עם האדמה הזה, שאתה נכנס לאדמה ומוצא דברים, אתה מוצא את ההיסטוריה שלנו, ושהיינו בחול, שתמיד היה זמן שהיו יהודים פה, אף פעם לא היה זמן שלא היו יהודים, גם שהיינו בגלות, והרגו אותנו בגלות, וחזרנו למקום המקורי שלנו, כן. שזה בעצם הסיפור הכי מצליח לכל עם אינדיג'נס בעולם. בשביל הדור הצעיר, שאתה מדבר עליו, שהוא זה שלא צריך הוכחות, אלא צריך חוויה אנושית, כן. לא עדיף לתת משהו... מכיוון פחות עם בעל כוח. אני מנסה להבין גם איך לדבר אליהם.
איך זה פונה לצעירים באותו מקום? כי הם ממש אכפת להם על indigenous peoples, Native Americans, Aboriginals, Maoris in New Zealand, Polynesians, כל מיני עמים שהם indigenous, זה משהו שממש מדבר לדור הצעיר. יוסף חדד שהיה פה אמר לי, אתה האינדיאני, תבין. כן, we're the indigenous people. But we're the indigenous people that actually came home. כן. אז אנחנו עכשיו the representation of success לכל עם אחר שעוד לא קיבל success. וזה מה שאנחנו הופכים. אנחנו לא הקולוניאליסט שבאו ממקום אחר בשביל לשלוט פה ולשים את הדגל שלנו ולהוציא דברים בשביל חול. אנחנו ההפך. אנחנו הפעם ראשונה בהיסטוריה של העולם הזה שהעם המקורי חזר לאדמה שלהם וחזר לעצמם למי שאנחנו. והסיפור הזה, אם אתה אומר את זה במילים האלה, פתאום בראש של האנשים שהם סובלים, you are the hero. You are the model, אתה זה שאני יכול להגיע אליו. זה באמת קרה, אז אני גם יכול להגיע למקום הזה. קשה פשוט להגיד את זה בתוך כל מה איך שנראה מה שקורה בעזה. אז ברור, אבל זה מה שחמאס רוצה, זה למה שחמאס שם אנשים בשביל שיגרם לעוד אנשים מתים, אבל לא היינו צריכים להיות ב7 לאוקטובר מתחילה. אני הייתי צריך להיכנס לעזה, לצאת עם 3 מזוודות של פרופוגנדה בשביל להבין שגורמים לאנשים לסנות את היהודים והם בונים כל מיני דברים בשביל יום אחד לעשות משהו כזה. ידענו את זה הרבה לפני. כן. אז אוקיי, we messed up, ועכשיו יש לנו את ה-consequences, וזה בגלל שזה קורה. יכלנו לגמר את זה הרבה זמן לפני. ב-2014 היינו בתוך עזה. למה יצאנו? כן. למה, אוקיי, אם יצאנו, שאני לא מסכים לצאת, כי זה האדמה שלנו. אתה מדבר על צוק איתן. מדבר על צוק איתן, זה האדמה שלנו, ואני לא מסכים לצאת. אבל אם כבר יצאת, תעשה שלא יהיה חמאס יותר, ואתה יודע שהם בונים שם, והם מביאים נשקים, ואתה נותן להם להיות שם, זה היה הבעיה. אתה עשית אחד הסרטונים שלך לאחרונה, זה היה ביקורת על ההסכם הנוכחי. כן. מה שטראמפ, וכל המופע של טראמפ בכנסת והכל. איך זה מסתדר עם מה שאתה מדבר עליו, מבחינת לסיים את המהלך והכל? כי עכשיו כל הבתים שהייתי צריך לכנס בתוך עזה, והיה לי חברים שמתו על ידיי בתהליך הזה, זה לא היה קל. אבל עשינו את זה כי אנחנו בני אדם, ולא רוצים לעשות בום אטומי על עזה ולהוריד את כולם. כן. אז יש חמאס, והם עם האוכלוסייה, והם מתחת האדמה, אז צריכים לכנס עם כוח פיזי. ואני בעד זה, אני בסדר לסכן את החיים שלי ולכנס ולעשות את זה, בשביל לגמור עם הסיפור הזה. כל המטרה של אחרי 7 לאוקטובר, זה לא אלא לשחרר את החטופים. זה שלא יהיה חטופים יותר מלכתחילה. כן, צריך גם לשחרר את החטופים, זה secondary. שכחנו, נהיינו כאילו אובססט עם כל ההוסטג' חטופים. כן, הם חטפו לנו את הלב לגמרי. They hijacked the narrative. כן. המטרה של להיכנס ולגמור את המלחמה הזאת, שזה לא יהיה חמאס יותר, שיהודים לא יסבלו יותר, שפלסטינים לא יסבלו יותר, ולא יהיה עוד חטופים, וגם בדרך הזה נעשה את כל מה שצריכים לעשות בשביל להחזיר את החטופים שיש. כמה חטופים עכשיו יצאו? פחות מ-20? בוא נגיד? יצאו 20 בדיוק, עכשיו בנוכחי. אוקיי, כן. אז כמה לוחמים מתו? כן, ברור. אוקיי? החיים שלהם פחות חשוב? לא פחות חשוב. והחיים של החטופים גם לא פחות חשוב. אבל אם היינו נכנסים עד הסוף, עד עזה סיטי, עד הסוף, ומנסים לעשות כל מה שצריכים לעשות, להציל כמה שיותר חטופים, להוריד את חמאס והאסלאמיק ג'יהאד, לבנות משהו שם בחדש, לבנות חזר, להחזיר כן. יהודים, אנחנו יכולים לעשות פתרונות, ולא עשינו את זה. אז איך אתה מסביר או מתאר את מה שקרה עכשיו, את ההסכם הזה בעיניך? אז יש מלא דברים, אבל זה לא היה אמור לקרות לשנתיים. זה לא היה אמור לקחת שנתיים לסיים את המלחמה הזאת, זה הרבה יותר מעבר מדי, וכל הבתים שנכנסנו, שעכשיו יצאנו, הם יכולים לעשות עוד מלכודות בשביל להרוג עוד חיילים, הנה כאן שוב, ולמה חברים שלנו התפוצצו שהם נכנסו לבית, בשביל שנצא והם ישימו עוד מלכודות וזה יקרה שוב, זה מטורף. ממש. עכשיו, מה קרה? זה שאנחנו תלויים בארצות הברית. ארצות הברית מחזיקה אותנו ככה. למה? כל ה-aid, הכסף שהם נותנים לנו, זה לא cash, זה לא נכנס לנו בבנק אקאונט, בחשבון, פתאום, עלה לך כמה מיליונים, כמה מיליארדים דולרים. זה credit, זה כמו שיש לך gift card, יש לך כרטיס, יש לך credit, ואתה יכול להשתמש בקרדיט הזה. אבל אתה יכול רק להשתמש אותו ב-companies מסוימים, שמוכרים נשקים, זה רק בשביל נשקים, זה לא בשביל דברים אחרים. ועם ההסכם הזה, שארצות הברית נותן לנו את זה, אסור לנו לקנות ממדינות אחרות בלי אישור של ארצות הברית. ואסור לנו למכור למדינות אחרות בלי רשות של ארצות הברית. אז עכשיו ארצות הברית
מחזיקה אותנו, ויכול להגיד לנו מה לעשות, כי כל הנשקים שלנו, זה made in the USA. בעל המאה הוא בעל הדעה. הנעליים שלנו, הייתי בצבא ב-2011, זה בדיוק הרגע שהיה חברת נעליים שנקרא בריל, שזה חברת ישראלית, שנתן עבודה לישראלים פה באדמה שלנו, ובגלל שאובמה עלה את הכמות של כסף שארצות הברית נותנת לישראל, ישראל הייתה חייבת להשתמש בזה יותר, ואמרו, טוב, בוא נקנה נעליים מארצות הברית, אז לא נשתמש בחברה הישראלית הזה, היא נזכרה, לא נהיה אינדפנדנט שאנחנו בונים מה שאנחנו צריכים באדמה שלנו, ונהיה עוד יותר תלויים. שזה רגע היום שאם ארצות הברית לא שמה, איפה נקבל נשקים, כדורים, רימונים, בסיסים, נעליים, מטוסים, איפה? בעיניך זה רע? בטח שזה רע. למה? זה short term טוב כרגע, כי אפשר להגיד שארצות הברית בצד שלנו, אבל מה קורה שארצות הברית לא בצד שלנו? מה קורה בזמן שארצות הברית נקרסה ונופלת? זה יכול להיות שיום אחד... חשבתי שאפילו מספיק שפשוט עולה דמוקרט. זה אנחנו רואים, זה ממש משפיע. יכול להיות, אבל גם הימין מתחילה להתעורר שם, הקיצון הימין. מה קורה אם ג'יי די ונס הוא באמת לא באמת מה שאומר, והוא בן אדם רע, ורואים, אתה מכיר טאקר קרלסון? בטח, הוא בדלני גדול עכשיו. הראש advisor של ג'יי די ונס, זה הבן של טאקר קרלסון. יש המון דברים שקורים שם בקיצון. הוא משפיע עליו לכיוון הזה? וואו. זה המון דברים שקורים שם, שזה לא רק צריך לבוא מהצד שמאל, זה גם יכול לבוא מהצד ימין. ומה נעשה ביום הזה? בשנות ה-80 התחלנו לבנות מטוסים, שזה היה נקרא לוי, the Levy program. וארצות הברית באו ואמרו לנו, לא יותר, אתם לא עושים מטוסים. למה? כי הם רוצים לשלוט עלינו. זה הדרך של שולטים. פעם הבריטים והצרפתים היו באים ושמים דגל, וככה אנחנו שולטים. היום זה לקחת מדינה אחת באזור, שזה המדינה הכי חזקה, ואנחנו נעשה שאנחנו בונים להם ונותנים להם את כל הנשקים, ועכשיו הם מחויבים לנו להגיד להם מתי ללכת, איפה לקפוץ וכמה גבוה. וככה אנחנו תלויים בארצות הברית. וטראמפ, זה שהוא כן בעד ישראל, הוא גם רוצה עצמו לקבל את הפרס נובל, ויש המון לחץ מכל העולם בשביל סיבות אחרות, והוא ממש רוצה לגמור עם הסיפור הזה. הוא עלה כאנטי-וור. כן, ביבי, היה לך שנתיים, לא סיימת, עכשיו אני אסיים את זה. והוא בא ועשה את זה לסיים, וזה לא נכון מה שעשינו. אני לא חושב שהוא בא ממקום שהוא רוצה לעשות לנו רע, אבל השורש של הבעיה זה שאין לנו מנהיגים שעושה את הדברים הנכונים, שלא נהיה מלכתחילה במקום שארצות הברית יבוא ויגיד לנו מה לעשות. ג'יי די ונס היה פה לפני שבוע, בא ואמר לנו, The West Bank will never become a part of Israel. מה? Judean Samar is the heart of the homeland of Israel. מי אתה בכלל בשביל להגיד לנו? מי אתם בכלל בשביל לבוא לאדמה שלנו ולהגיד לנו איפה שהלב שלנו לא הלב שלנו? אז יש לנו relationship עם ארצות הברית, שזה toxic relationship. וזה בסדר בינתיים עם טראמפ, כי הוא לא נגד ישראל. אוקיי, רואים בכל הדברים שהוא עושה שהוא לא נגד ישראל, אבל מה יקרה ביום שיהיה נשיא נגד ישראל? שתי שאלות. אחד, מצטער על הארציות, אבל האם לדעתך אפשר להסתדר פה בלי ארצות הברית? בטח. ב-48 היה לנו ארצות הברית? היה מעצמות אחרות, אבל העולם גם משתנה. העולם גם משתנה. אוקיי. רגע, וזו שאלה אחת, ושאלה שנייה שאני אשמח שתרחיב, זה עניין הטאקר קרלסון ודומה, ויש קנדה סואנס, ויש את דייב סמית, וכל האג'נדה הזאת בתוך הימין, שהיא אנטי-ישראלית, כמה אתה חושב שהיא באמת פקטור, והיא נכנסת לתמונה? ממש פקטור. אז לענות לך קודם כל, ב-48 היינו מדינה לא חזקה, כל מדינה סביבנו היו יותר חזקים, ולא היה לנו ארצות הברית, וניצחנו. היום אנחנו המדינה הכי חזקה באזור, כל מדינה אחר יותר חלש מאיתנו, אז לא צריכים את ארצות הברית. עכשיו, מיום ליום שני, אי אפשר פתאום להשיג מטוסים, ולהשיג כל הנשקים, צריך לבנות את זה. זה לא מיום אחד השני, that you pull the plug, ופתאום אנחנו נהיה בסדר. אבל אם אתה כבר צריך להיות תלוי, diversify. אל תשים את כל הזה שאתה צריך לקנות מארצות הברית. תקנה קצת מהמדינה הזאת, קצת מהמדינה הזאת, קצת מהמדינה הזאת, שאם המדינה הזאת נופלת, יש לך ממקות אחרות, ואתה לא תלוי במקום אחד. עד שתהיה רק את עצמך, שאתה יכול לבנות הכל פה, ואתה לא באמת תהיה תלוי באף אחד. אז זה לוקח זמן עד שנגיע לשם, אבל לא נהיה צריך ארצות הברית יום אחד, כי אנחנו נהיה חזקים ועצמאים. אבל האם במציאות הנוכחית של המזרח התיכון, האם זה אפשרי? בטח, למה שזה לא אפשרי? בגלל האויבים. שאתה בעיות עם... זה הכל תלוי באיך אנחנו מתנהגים. כמה זמן ביבי מדבר על איראן שעד עכשיו הוא עשה משהו, אבל למה לא עשית לפני? אבל בדיוק, הוא יכל לעשות זה רק בגלל ארצות הברית. לא, הוא יכל לעשות את זה לפני.
כמו שעשינו בעיראק. עיראק התחילו לבנות weapons of mass destruction. מבחינת מורכבות המבצע הספציפי הזה, הוא יכל להתאפשר רק עם הכוחות. הבעיה שלנו זה שאנחנו חושבים שאם אנחנו נלך, נהיה חלש, וזה ההפך. אם נלך, נהיה חזקים ויהיה ניסים. מה קרה עם החטופים באוגנדה? מה אתה זוכר? בוודאי. אוקיי? עשינו את זה. כן. תוך שבוע יצאנו, הלכנו מטוסים מתחת הרדאר, הלכנו למדינה אחרת בכלל, נכנסנו למקום, אולי 2 אנשים נהרגו, חזרנו את כולם, חזרנו הביתה. שעם ישראל עושה את העבודה שלה, ניסים קורים ואנחנו נצליח. כל פעם ששואלים את עצמנו, האם זה, ומה העולם יגיד, גם ככה העולם יגיד את כל הדברים הרעים. הם אומרים את הדברים הרעים שאתה לא את עצמך, שאתה שואל ומה אנחנו צריכים לחכות לזה, למדינה אחרת. ביבי, עם כל הטוב וכל הרע שהוא עשה, אפשר להגיד מלא דברים עליו. כן. הוא מאמין שישראל תמיד צריכה להיות תלויה במדינה אחרת. וזה נכון. משהו שזה לא נכון. אנחנו לא צריכים להיות תלויים בשום מדינה אחרת. עכשיו, זה לא אומר לא להיות ב-relations עם מדינות אחרות וחברים ולעזור ולקבל עזרה, זה בסדר. אבל לפחות אם אתה כן בינתיים תלוי, כי מיום אחד ליום שני לא נוכל להשיג את כל המטוסים וכל הטכנולוגיה לעשות את זה מיום אחד ליום שני, אבל לפחות diversify, לפחות אל תהיה תלוי במקום אחד שיש לה את כל הכוח עליך. כן, העניין הוא פשוט שא' בנוגע לביבי לגמרי ליברל בהקשר הזה מאוד גדול. העניין של מה שאתה אומר שאנחנו, כשאנחנו חזקים וזה וזה, אז יש את ההקשר של העליות, אתה יודע, מעצמת ההייטק שאתה מדבר עליה גם שאנחנו וזה וזה, זה דברים שאולי לא יתאפשרו ברגע שנהיה ללא ארצות הברית וללא קשר לעולם הגדול. למה? כי ההייטק הישראלי מחזיק בכולו, בהרבה ממנו, את היחסים עם ארצות הברית כמקור ההכנסה העיקרי. אני לא אומר לא להיות יחסים עם ארצות הברית, אני פשוט אומר לא להיות תלויים בהם. כן, כן, אני מבין. יש פשוט ממש משהו שאפרופו ג'יי די ונס שאומר לא להיות ביהודה ושומרון, גם נכנסו לבור מיד איך שהם הגיעו עכשיו במשלחת איתו. הגיעו עוד אנשים שהיו בתוך הקריה, גנרלים מסתובבים, הם מקבלים את ההחלטות בפועל על צה"ל. זה, אני לגמרי מבין את מה שאתה אומר. כי אני חושב שא' אפשרנו להם, אני חושב שיש פה אינטרס ישראלי לתת לזה לקרות. אינטרס ישראלי לתת לארצות הברית לשלוט עלינו? לדעתי, כן. לא שאני פה בהכרח לוקח צד בה, אני רוצה להבין אותך יותר לעומק, בגלל זה אני גם מציב את הדבר הזה. עשיו לא יכול לשלוט על יעקב. ארצות הברית זה עשיו? בטח. ארצות הברית, אירופה, נוצרות, זה לא אני אומר, זה חז"ל וכל הגדולים שלנו אלפי שנים אומרים ש-Europe, Christianity, the West, America, now that it's part of it, זה עשיו. אסלאם וערבים זה ישמעאל. ישמעאל, כן. יש בסוף תיקון בין ישמעאל ויצחק שהם באים ביחד. אז יהיה תיקון בינינו, ואין תיקון בין עשיו ויעקב. ויעקב רוצה כל כך להיות עשיו. זה התאום שלנו, it's our twin. אנחנו רוצים, אנחנו על ההיל שלו, הרזקנו, אנחנו רוצים להיות כמוך. וככה מתנהגים, רוצים להיות כל כך כמו אמריקאים. תראה אפילו בתרבות. כולם אנחנו רוצים להיות כמו אמריקאים. זה... תהיה את עצמכם. שנהיה את עצמנו, אז אנחנו נעבור מיעקב לישראל, that's when we're going to become a superpower. מרתק. מה בנוגע לכל התופעת טאקר וקנדס וכל אלה? אז ב-20 שנים האחרונים הרגשנו ממש את הקיצון שמאל שקיים וגודל ועושה יותר ויותר, ועד עכשיו הימין היה בסדר, היה ימין סנטר, אפשר להגיד מלא דברים רעים וטובים עליהם גם, אבל הם לא באמת היו אנטישמים. ופתאום יש את ה-waking up, את ההתעוררות של אנטישמיות שקורה, and you can see it from Candace Owens, from Tate, Andrew Tate, כן, from Dan Barzillian, from Tucker Carlson, from Candace Owens, זה כל, אתה מרגיש את זה, וזה באמת המלך, אוקיי? כי המלך זה עם שרואה מי אתם ושונא אותך בגלל מי שאתה. כי יש לנו מלא אויבים בהיסטוריה שלנו. יש לנו את המצרים, את הבבלוניאנס, אסיריאנס, יוונים, רומאים, כאילו, יש מלא אויבים נגד ישראל. אבל עם המלך זה אויב שונה מכל אויב. עם המלך זה אויב שמסתכל ואומר, אתה פה בשביל להביא רוחנות לעולם הזה, אני נגד זה. אתה פה בשביל להביא consciousness, אני נגד זה. אתה פה בשביל לעשות טוב בעולם הזה, אני נגד זה. אם אתה מסתכל בספר של היטלר אמר, The Jews are here to bring consciousness and I'm here to remove it. הם רואים את היהודים ושונאים אותנו בגלל מי שאנחנו, לא בגלל מי שאנחנו, לא מי שאנחנו. וזה מתחיל לגדול בצד של הימין, וזה נהיה יותר ויותר גדול, וממש strategic עם מה שאנחנו עושים. אף אחד לא יודע שג'יי די ונס יש לו את טאקר קרלסון, הבן שלו שקשור עליו. אף אחד לא רואה מה שבינתיים קורה, אבל זה גם גודל מהצד ימין, וצריך ממש ממש להיזהר. כי מהצד שמאל,
הם צועקים ושומעים, הם שמים את הכרטיסים שלהם, כן. אנחנו רואים את זה ישר, אבל מהקיצוד ימין, איך שהם הולכים, הם הולכים מתחת וממש חכמים. מה זה אומר להיזהר מבחינת מה בפועל נראה לך? צריך להיזהר משניהם, כי שניהם רואים אותנו כאויב שלהם ורוצים לגמור אותנו. אבל לפחות אחד, אתה רואה אותו רץ עם הסכין, ואתה רואה את זה קורה מולך. השני, הוא בא אליך נחמד ויש לו אקדח מתחת והוא רוצה לעשות לך משהו רע. וואו. טוב, אני אשמח שניכנס רגע לפתרון של מה אתה רוצה שיקרה פה. אמרת את המילה משיח. אני אשמח שתרחיב איך זה נראה יותר בפועל. זה גם לאו דווקא פה, זה גאולת העם היהודי בכל מקום שהוא נמצא, נכון? נכון. אז יש מלא ספציפי מיקרו שאפשר לדבר ומקרו. אז המקרו זה שעם ישראל, כמו שנתת לך את הדוגמה, עם ילוסטון נשיונל פארק, עם הזאבים, אנחנו צריכים להיות העם שעוזר לעולם להחזיר את הזאבים לאקוויישן שפתאום כל העולם הזה עובד. ושהעולם הזה עובד, אז נהיה בדסטיניישן הזה שנקרא משיח. It's an accomplishment של ריאליטי שצריכים לבנות. לא אנחנו מחכים פה ויום אחד יהיה בן אדם שיבוא ויעשה את זה. אם זה כן יהיה בן אדם שיהיה קשור לזה, הוא רק יבוא בדקה 60, שיבוא כמו יש NBA game, אתה בפיינלס, Game 7, משחק את כל המשחק, זה 101 to 101, ו-3, 2, 1, זורק את הכדור, מישהו תופס ומכניס אותו, המשיח, אם זה כן בן אדם, יבוא רק ברגע האחרון לעשות את זה. אבל יש לך את כל הסיזן וכל המשחק לשחק בשביל בכלל להגיע לזה. על זה שאנחנו אומרים שמחכים למשיח, לא, משיח מחכה לנו. צריכים לעשות את העבודה בשביל לבנות את העתיד הזה, ואני יותר חושב שמשיח זה מדבר על דור, לא necessarily בן אדם אחד, דור שמצליח לעשות את זה לעולם הזה, שזה כולנו בדור הזה. וזה יכול להיות כל דור. אומר שיש משיח שכל דור נולד. כל משה יכול להיות משיח, אומרים. אז כל דור יש להם את היכולת בשביל להגיע למקום הזה. אז זה על המקרו. על המיקרו יש מלא דברים שונים. בוא נגיד על ה-Israeli-Palestinian conflict. צריך להבין, בשביל עם ישראל, יש non-negotiables. יש דברים שאנחנו לא מוכנים להוריד מהם. שזה יהיה מדינה יהודית, שהיהודים שולטים פה על הכלכלה, על הצבא, על ה-society, על כל נושא שקורה פה, שירושלים זה הקפיטל שלנו, העיר הבירה, ושבית המקדש שלישי ייבנה. אין negotiation בשביל זה, בשביל עם ישראל. עכשיו, בשביל פלסטיניאנס, רוב. אולי אתה לא מסכים, אולי כמה אנשים בתל אביב מסכימים, אבל רוב היהודים, וגם אלה שלא מסכימים, כל הסבא וסבתות שלהם היו מסכימים. אתה מדבר על שלושת הדברים או רק על בית המקדש? על בית המקדש, כי זה עשיתה כאילו פרצוף טיפה, אבל אני יכול להגיד ש-your great grandparents would agree with me. יכול מאוד להיות, כן. For sure. אז זה הרבה דברים שאני אומר לפלסטינים ישר, אין negotiations עם זה מהצד שלנו. ואני שומע מהם, הם צריכים זכות לחזור, right of return, ו-freedom from the river to the sea. אותו שוויון מהנהר עד הים. עכשיו, מה זה גורם לישראל אם אנחנו עושים את זה? אתה רוצה להחזיר מיליונים של פלסטינים פה, פתאום לא יהיה מספיק יהודים, בעיות דמוגרפית. ועוד הרבה מהפלסטינים שחוזרים לפה רוצים להרוג את יהודים ואת ישראל. אז מה אתה תעשה עם זה? אז אנחנו במקום שה-non-negotiables שלנו לא יכולים לעבוד ביחד, ואנחנו זורקים שתי מדינות, אבל רוב עם ישראל לא בעד זה, ורוב הפלסטינים לא בעד זה. אז זה פתרונות שלא הולכת ובאמת מתקן ונותן לה את ה-aspirations של שני עמים רוצים. בשביל להגיע A, B, C, D, F, G, אנחנו ב-A, בשביל להגיע ל-G זה רחוק, אבל יש מלא שלבים שקורים לפני שמגיעים ל-G. בשביל להגיע שאפשר להביא את הזכות חזור לפלסטינים, יש שתי בעיות, כמו שאמרתי מקודם, בעיות דמוגרפית ובעיות תרבותית. הבעיות דמוגרפית, אם אנחנו מחזירים את השבטים של עם ישראל חזרה לארץ שלנו, שלא צריכים להחזיר אותם בגלל שזה נותן לנו פתרון לבעיה הזה, צריכים להחזיר אותם כי זה המשפחה שלנו, ומגיע להם להיות פה, ואנחנו לא יכולים להיות עצמנו עד שהם יחזרו, כי אם יש לך פאזל, אתה צריך כל ה-pieces to be able to create the image, ואין לנו את כל החתיכים פה בשביל להיות את התמונה הכי גדולה. חתיכות, כן. חתיכים זה משהו אחר לגמרי. הם גם חתיכים. כל החתיכות פה בשביל את התמונה הגדולה, אנחנו צריכים להחזיר אותם, אבל שנחזיר אותם, אז לא יהיה לנו בעיות דמוגרפיות. עכשיו בעיות של תרבות, שאנשים שונאים אותך, רוצה להוריד את ישראל, וגם האנשים אומרים, רגע, אבל מה עם הפלסטינים שגרים בישראל? יש להם Israeli citizenship וכל זה. אז אני עונה לכולם, אם אתה גר בארצות הברית, ויהודים באיסט קוסט, בניו יורק, במיימי, בכל מיני מקומות שם באיסט קוסט, יש להם אותו זכויות של כל אמריקאי, אבל יהודים בווסט קוסט, בקליפורניה,
אין להם אותו זכויות כמו כל אמריקאי. אפילו אם אתה יהודי באיסט קוסט, אתה נגד ארצות הברית עד שכל יהודי יקבל אותו זכויות. אז בראש שלהם, הם רואים עד שכל פלסטיני יקבל את מה שאני מקבל. פה באדמה הזה, אני לא אהיה בעד זה. זה צריך להבין. נשמע הגיוני, כן. נכון, זה המנטליות מאיפה שהם באים. הרבה פעמים אנחנו רואים את המצב, אבל לא נכנסים לעומק למה הם חושבים ככה. אני חושב שאתה גם זה שאתה רואה, אתה עושה להם סטילמן, מה שנקרא, אתה מחזק את טענתם, זה עוזר להבין. אנשים עושים בדרך כלל הפוך, מגחיכים את הטענה של הצד השני, זה מקשה להבין. ברור, אני רוצה להבין למה אתה חושב ככה. אתה חושב ככה שנולדת ככה? הם לא נולדו לשנות יהודים, הם למדו לשנות יהודים. הם למדו להיות נגד ישראל. אבל למה הם נגד ישראל? לא כי אנחנו קיימים, כי הם חושבים שאנחנו השורש של הבעיות והסבל ושזרקנו מהאדמה. אז אם אתה הולך to the source and not the symptom, שאתה הולך לרופא, יכול להיות שהוא עושה לך ככה, לבדוק כמה דברים, אבל בסוף הוא רוצה לראות את השורש מאיפה המחלה, לא רק את הסימפטומים. נכון. הוא נותן לך תרופות, אולי שהסימפטומים לא יהיו חזקים, אבל הוא רופא טוב, הוא הולך לשורש. וכל בעיה שיש לנו בעולם, אנחנו צריכים ללכת לשורש. עכשיו, הפלסטינים, בשביל שלא יהיה בעיות דמוגרפית, אם אנחנו מחזירים את השבטים, כבר לא יהיה בעיות דמוגרפית, אבל תרבותית, איך אנחנו מתקנים את זה. עכשיו אני אתן לך כמה דוגמאות. אנחנו מסתכלים לנאצים, שהיו הסיביליזציה הכי נגד ישראל, הכי נגד היהודים בהיסטוריה, עם ישראל, כן? תוך 10 שנה אחרי שהם עשו את השואה, אותו סיביליזציה תמכו בישראל. אל סלבדור, זו מדינה בדרום אמריקה, שב-2015 זה היה המדינה הכי מסוכנת בכל העולם. תוך 8 שנים, עם שינויים שעשו בתוך המדינה, זה נהיה המדינה אחד הכי בטוחים בכל העולם. סין ויפן שנאו אחד השני מאות שנים, היום לא שונאים אחד השני. אנגליה והווייקינגס וה-Swedish countries שנאו אחד, היום זה לא רלוונטי. הצרפתים והגרמנים שנאו, היום זה לא רלוונטי. דברים משתנים. לחשוב שבגלל שאנחנו חיים עכשיו במציאות שפלסטינים נגד ישראל זה תמיד יהיה ככה, זה מישהו שלא מבין היסטוריה. זה לא תמיד יהיה ככה. זה ככה כי יש דברים שקורים שגורם את זה להיות ככה. אם אתה מוריד את הדברים האלה שקורים, אז אתה יכול להשתנות. וכמו אמרתי מקודם כל, צריך להיות כמו מלך דוד. מלך דוד הוא הרג את כל האויבים שלו. אין יותר חמאס, אין יותר חזבולה, אין יותר שלטון של איראן, לא כל האיראנים, השלטון של איראן, אין יותר את זה שקיים. אבל כל האנשים אחרים שלא חלק מחמאס, לא חלק מחזבולה, לא חלק מכל הדברים הרעים, עכשיו אתה חייב לעזור להם, לתת להם חיים טוב, לתת להם צדק, לתת להם education, לתת להם infrastructure, ופתאום שאתה בונה משהו, ואתה גם חזק וגם compassionate באותו זמן, תוך 10 שנה אתה יכול לשנות את התרבות של הפלסטינים. קשה לי שם לראות את זה לוגיסטית רק, אבל אולי אנחנו... איך לוגיסטית? מה ספציפי? שאנחנו, אתה יודע, משתלטים על כל הפלסטינים שנמצאים פה באזור. לוגיסטית, נטו, איך אתה מכניס אנשים לתוך הקלפי? הייתי אומר, קודם כל צריך להתחיל עם יהודה ושומרון לפני עזה, אבל בגלל שנכנסנו לעזה, אני אומר שעכשיו עזה גם חשוב. לפני 7 לאוקטובר אמרתי, עזה זה האחרון. אבל עכשיו אני כן חושב לעזה. עכשיו, לקלפי, to vote, אתה מדבר על זה שהם יכולים לבחור, זה G, או ABCD. אחרי שאתה שולט על האדמה שלך, ואין אף אחד ששובר את החוקים, ויש respect, וכולם מפחדים מהצבא שלך, כי אם אתה הולך נגד הצבא, זה לא כדאי לך לעשות את זה. ואתה גם כמדינה באמת אכפת לך מהחיים של בני אדם, ועוזר לאנשים, ונותן להם education. שם אנחנו עוד לא. אנחנו עוד לא שם, ממש לא שם, אבל... אחרי שאתה עושה את זה, ואחרי מלא שנים שעובר שהם חיים ככה, אחרי זה התרבות לא יהיה נגד ישראל, ועכשיו אפשר לדבר על שוויון לכל אחד לבחור לכנסת, או למה שסיסטם יהיה בעתיד, כי אני חושב שהכנסת זה מקום לא טוב בכלל בשביל עם ישראל, אבל צריך להיות משהו הרבה יותר טוב שיהיה קיים, שיהיה יותר דמוקרטי, ופחות מפלגת. מפלג, כמו שיש. ושנהיה שם, אז אפשר, וזה לא יהיה בעיה דמוגרפי, כי יהיה מספיק יהודים פה עם השבטים. אז בסוף הדבר, we have a few options, יש כמה אופציות מולנו. או אנחנו נהרוג את כולם, או שהם יהרגו את כולנו. זה לא יקרה. אנחנו לא נהרוג את כל הפלסטינים, והם לא יהרגו את כולנו. אז אפשר לזרוק את הארון הזה. דבר שני, הם יזרקו את כולנו מהאדמה הזאת, או אנחנו נזרוק את האדמה הזאת. זה לא יקרה. דבר שלישי, נמשיך עם הסטטוס קו, מה שאנחנו עושים ולא מוצאים פתרונות, או דבר רביעי, אנחנו בונים עתיד שנותן את כל ה-non-negotiables ששתי העמים צריכים, ובונים את זה בשביל שזה יעבוד ביחד. וזה אף פעם לא ניסינו. אף פעם לא עשינו. ממש מעניין אותי מה המאזינים חושבים על מה שאתה אומר. יש הרבה מהציבור בישראל שבעד גירוש
פלסטינים מהאדמות, ויש המון שרוצים כן, אתה יודע, לא להתקיים ביחד. בשום אופן. אז אני מעניין אותי מה חושבים מה שאתה אומר. אני לא רואה הרבה תמיכה בישראל לרעיונות פרודקטיביים בהקשר הזה. ואפשר להבין, יש הרבה טראומה. יש גם הרבה טראומה, רצון נקמה. אני חוויתי את זה גם, אני ראיתי את זה. כאילו, הייתי בשביל אוקטובר, נלחמתי בכפר עזה, ראיתי את מה שהם עשו, נלחמתי נגד חמאס, נכנסתי, היחידה שלנו היינו ראשונים בתוך כפר עזה שנכנסו. שנכנסים כצבא, נכנסים כמו משולש. כמו המסוק. אתם נכון? מהצנחנים, היה מסוק שקיבל RPG. אני לא הייתי חלק מהמסות, התקשרו אליי ב7:30 בבוקר, והייתי בבסיס ב12, ובערך 3:30-4 יצאנו דרומה, לא ידענו איפה לוקחים אותנו, פתאום עוברים איזה מחסום של שוטרים, פותחים את המחסון, עושים לנו כפיים, ועכשיו מבינים שנכנסים באמת, כי בהתחלה לא ידענו כמה גרוע, מה קרה. פתאום אני רואה גופות בכל מקום, נכנסים לכפר עזה, לא ידעתי, לא קראתי מה זה כפר עזה לפני זה, ונלחמנו 3 ימים. כן. אני חלק מהפלוגה שלי, אני מחלקת צלפים, אז אחרי שנלחמנו בתוך כפר עזה, אנחנו היינו אחראים על לסגור ולסתום את החור, שאויבים היו נכנסים מעזה לשם. וראיתי הכל, אוקיי? ועברתי ונכנסתי, היינו ראשונים שנכנסו לח'אן יונס, שאתה נכנס כמו משולש. השפיץ יש טנקים, ויש כמה חיילים, ואז יש את השאר. אני חלק מהחיילים בשפיץ, אוקיי? גם בלבנון ככה נכנסנו. אני יודע מה שהרגשנו, אבל הניצחון הכי גדול של חמאס, זה לא כמה יהודים הם הרגו, זה כמה יהודים הם הופכים להיות כמו חמאס. וזה להגיד, אנחנו צריכים לזרוק את כולם, או להרוג את כולם, אתה נהיית בדיוק כמו חמאס. ואני מבין מאיפה זה בא. וזה בא ממקום ממש טבעי, כי יש לנו סבל, ותראה, אנחנו ממשיכים בזה, ואיך אתה יכול לתת ליהודים. אני לא אומר ליהודים לתת להם למות. אני אומר ללכת נגד ולגמור את כל חמאס ואת כל חזבאללה, ולהיות חזקים. המסר שלי זה לא מסר חלש. צריכים להיות חזקים, אבל צריך לא לאבד מי שאנחנו. יש את הפרשה עם אברהם, שהוא מול סדום ועמורה. והשם אומר, אנחנו נמחוק את כל העיר הזה, כל השתי ערים האלה. ואברהם, לא, אם אני מוצא 100 צדיקים, לא, אם אני אומר 50 צדיקים, לא, אם אני אומר... ולמה אלוהים בחר את אברהם לבנות את עם ישראל ולא את נוח, שהיום יש לנו, השבוע הזה היה לנו את הפרשת נוח. כי נוח, אלוהים בא אליו ואמר לנו, אוקיי, אני מוחק את כל האנשים, איתך אני מתחיל שוב. והוא אמר, בסדר. ואברהם אמר, לא. יש עוד טוב, יש משהו שם שאפשר להציל, יש משהו שם, זה מה שהופך לנו להיות יהודים, זה מה שמיוחד בנו, שאנחנו רואים בעיה ומנסים לתקן את זה, איך אנחנו יכולים לעשות תיקון עולם ואור לגויים, אם לא עושים תיקון מבית עם הבני דודים, ומבינים למה הם גורמים להיות מחבלים, כי הם באמת חושבים שהם עושים צדק, הם בראש שלהם חושבים שאנחנו הנאצים בסיפור שלהם, הם חיים בסרט שלהם אנחנו הנאצים. זה לא נכון, אנחנו יודעים את האמת, אבל אנחנו עם שאמור להביא אור לאיפה שיש חושך, איפה יש חוסר של אמת. אז כן, להיות חזקים נגד האויבים, אבל בואו נתקן את הבעיה הזאת. ויש עוד משהו שאנחנו הרבה מאיתנו לא מדברים, שרוב מהפלסטינים יורדים משורשים יהודים. פלסטינים זה יהודים, הרבה מהם, שהיו יהודים, נהיו נוצרים ומוסלמים עם הזמן, שאסלאם ונצרות הגיעה לפה, נצרות שהיה פה, הרבה מהנוצרים הפלסטינים זה היהודים הראשונים שנהיו נוצרים ושהלכו אחרי ישו, ובגלל זה לא היו חלק מעם ישראל יותר, אז נשארו פה, ועם הזמן האדמה הזה נקרא פלסטין עם הרומאים, ונשאר את השם של עזה, וערבים באו לפה ממצרים ממקומות אחרות ונכנסו עם האוכלוסייה, mix it all up in a pot, עכשיו יש לך פלסטינים. אוקיי? אבל הרבה מהם, ה-DNA מראה DNA יהודי. ובדומה למה שאמרת שקורה בסדרה שאתה עושה והכל, אז אני מדבר... אין אנשים שרוצים או שמזדהים. יש? לא הרבה, אבל יש. אני הלכתי לכמה כפרים, כי אני עובד מלא שנים עם הראשי של הקהילות, בשביל לשנות גם את הדעה של עם הבא. והרבה מהם אומרים, אנחנו רוצים להיות מתחת ישראל, לא רוצים להיות מתחת הרשות פלסטינית, אבל אין לנו את הזכות דיבור. אם אנחנו אומרים משהו, הורגים אותנו. אז עד שאתה נותן לי את הגב בשביל לדבר ולהגיד, אני לא יכול להגיד כלום. זה עוד משהו שצריך לעשות. Freedom of speech. If you create freedom of speech, זכות לדבר, פתאום אתה תראה רעיונות שונות שפתאום מגדילים ומשנה מה-indoctrination שקורה שם. אבל הרבה מהפלסטינים נכנסתי בתוך כפר, אני לא אגיד את הכפר כי לא רוצה לשים אף אחד בסכנה, כי קרה כמה פעמים. אני מטשטש את הפנים שלהם, משנה להם את הכל בשביל לשמור על מי שהם.
נכנסתי לאיזה כפר, אני עובד איתו כבר כמה שנים, עשינו ישיבות, הבאנו יהודים ופלסטינים ביחד, ואני יושב בבית שלו ואני רואה תפילין. אמרתי, מאיפה, מצאת את זה, קנית את זה? הוא אמר לי, לא, זה של סבא שלי. אמרתי, מה זה סבא? אמר לי, כן, סבא וסבתא שלי, ההורים של אמא שלי, הם היו יהודים טורקים. אז אמרתי, אז אתה יהודי? הוא עושה לי ככה. למה הוא עושה ככה? כי הוא לא יכול להגיד כן, והוא לא יכול להגיד לא. הוא יודע שהוא כן, והוא לא יכול להגיד כן, כי משהו יקרה לו אם הוא אומר שכן. מעניין אותי מה יעשה לאנשים במאזינים לשמוע. אז אני לא אומר כולם. כמובן שרוב הפלסטינים רואים את עצמם כמה שהם, ואני לא בא בשביל לקחת מהם מה ש... אבל אני אומר, אם אנחנו מסתכלים לעולם הערבי, אנחנו בני דודים. זה ישמעאל, זה יצחק. אנחנו יודעים שנינו מישמעאל. אבל הפלסטינים זה עוד יותר קרוב בן דוד. כי הרבה מהם לפני 3, 4, 5 דורות, הם היו גם יהודים. לא ידעתי גם את זה בכלל. אני רוצה להגיד לכולם שרוצה לחקור יותר על זה, להסתכל ל-DNA טסט שעשו על הפלסטינים בשביל לראות את ה-commonality, ולראות ספר, לקרוא ספר מצבי מסיני, שרשם, גם עשו את ה-genealogy של השמות, מאיפה השם הוא הולך לפי משפחה, והוא בונה את כל ה-family trees, ורואה שהמון מהמשפחות הפלסטיניות הגדולות היו משפחות יהודיות. וה-genetics זה בין 30-60% מה-DNA, מה-average פלסטינין, מפלסטיני ככה, שעושים בדיקה, יש להם גנטים יהודים. אבל במקומות כמו בשכם, בחברון, בירושלים, בצפת, איפה שהיה גם ערבים שגרו שם הפלסטינים, בחיפה, ביפו, במקומות שזה מקומות יהודיות של אלפי שנים, לא מקומות חדשות, זה בין 80-90%. אז רואים שהיהודים שנשארו פה, שהרומים לא לקחו, בסוף הרבה מהם הפכו להיות נוצרים ומוסלמים, ועם הזמן נהיו חלק מהאוכלוסייה הזאת שהיום קוראים לזה פלסטינים. ופלסטינים זה לא עם, זה קבוצה של אנשים שיש להם shared experience, שיש להם, איך אומרים experience? חוויה משותפת. יש להם חוויה של מלא זמן משותפת, וזה מה שזה פלסטיני, זה לא עם, הם לא מגדירים את עצמם כעם. בשבילם פלסטיני יכול להיות יהודי שגר פה אלפי שנים. זה לא אומר הם לא רואים את אותו דבר כמו שאנחנו אומרים, עם ישראל, שזה משפחה ממש ספציפי, פלסטיני זה common experience, שהיה להם אותו חוויה באדמה הזאת, ומרגישים קשורים לאדמה הזאת. ולמה משתמשים במילה הזאת פלסטיין? שאנחנו יודעים שהמילה הזאת במקור, זה בא מהפולשים, שזה פלישתים, שזה מילה פולש, שזה מילה רע, והרומאים באו ונתנו לנו את השם של האדמה הזאת, בשביל להיות נגד אותנו, אנחנו יודעים את זה. אבל בשבילהם, שהרבה מהם באים משורשים יהודים, שכבר היה חתך, שהם לא כבר חלק מאיתנו, לא לומדים תורה והיסטוריה של עם ישראל, ומה קרה לנו ולמה קראו לאדמה, רק יודעים 2000 שנה שהאדמה הזאת נקרא פלסטיין, ויודעים שהם לא באים באמת ממקום אחר, הם באים מפה, האהבה שלהם לעולם, לאדמה הזה, לא הלכה, הם עדיין כאן, כן. אז אין להם שם אחר בשביל לקרוא את זה. ה-Palestinian cause היא רק פה כי אין להם בית. שיהיה להם בית, הם יהיו חלק מהאזור הזה, ולא יהיה להם את זה. וגם, שדיברנו על שאול המלך ועל דוד, הרגע שדוד המלך נהיה מלך, אין יותר בעיה מהפלישתים בעזה. לא היה מלחמה בשביל לגמור את זה, זה פשוט נעלם. כי הוא נתן להם זהות... זה נעלם. זה פשוט לא רשום. אבל לא רשום כלום. לא רשום, like the problem disappeared. איך אתה מסביר את זה אבל? שהבעיה היה במקום שזה a counter to an inaction, and once you change the situation here, this didn't exist anymore. הבנתי, ההגנה הרוחנית הזאת גם שאתה דיברת עליה. הגנה רוחנית, אבל גם מהשורש שכל הבעיה הזאת זה ריאקציה למשהו שלא עושים, ואם נעשה את זה, אז כבר לא יהיה לך את הסימפטומים יותר. מבין לגמרי. לפני שאנחנו שאלה לסיום, העניין המשיחי הזה, האנד גיים שאתה מתאר, האם לדעתך תיארנו אותו במלואו, שיש משהו שאתה חושב שלא, שעוד יש להוסיף בשביל להבין את זה? לא, אני חושב שאמרתי בדיוק מה שצריך להאמין, וכל מה שאנחנו עושים פחות מלהגיע לזה, זה, איך אומרים, failure? כישלון. זה כישלון שלנו. אוקיי, אז לסיום. אם אתה בעצם עכשיו מדבר בעברית, אתה לא תמיד עושה את זה, אז אתה בעצם מדבר לישראלים. כן. מה לדעתך ישראלים כרגע הכי צריכים לשמוע? הדור שלנו זה דור חדש, זה דור שאנחנו צריכים להבין שאין לנו את ישראל בגלל שאנחנו רוצים מדינה כמו כל עם אחר. עברנו את זה, הגענו לפה, חזרנו הביתה. עכשיו הדור שלנו צריך לשאול שאלה, למה אנחנו פה ובשביל מה אנחנו נהיה פה.
ואנחנו צריכים למצוא חזון שמביא את השמאל והימין, ששניהם יש להם באמת את הדתיים שרוצים להאמין במשהו יותר גדול, והחילונים שגם רוצים להיות קשורים לכל העולם. יש אמת בכל הצדדים, בכל השבטים שאנחנו, ואנחנו כעם צריכים להתחיל לשאול את השאלה, למה אנחנו פה ובשביל מה אנחנו נהיה פה. זה לא רק אני שיביא את התשובות, יש מלא אנשים בדור שלנו, יש מלא אנשים חזקים שתומכים, שיכול להביא רעיונות על איך לבנות סיסטם חדש שלא הכנסת, שיעבוד יותר טוב. אנחנו צריכים להתחיל את השיח הזאת, וזה יבוא ממתחת עד למעלה, לא מלמעלה עד למתחת. ואתה אומר זה בעצם בשאלת שאלות, לא בלשמוע משהו כזה. אני רוצה, יהודי שואל שאלה עם עוד שאלה, כן? אבל אני רוצה שנתחיל לשאול את השאלה. אני רוצה שהדור שלנו יתחיל לחשוב, לא שאנחנו רק פה בשביל להמשיך עם הסטטוס קו, ויהיה מלחמות, ונמשיך לחיות, וזה חיים טובים, גם עם כל המלחמות שיש לנו פה, מבורך החיים שיש לנו פה. אבל למה אנחנו פה? בואו נתחיל לעשות את זה. יש לנו תפקיד, יש לנו משימה, שכל עם, כל נשמה שהיה שם בתוך הר סיני, בחרנו את המשימה הזאת. בואו נתחיל לעשות אותו. מדהים. טוב, רודי רושמן, ממש ממש תודה. תודה, אחי. היה תענוג, באמת, תודה רבה.